טוב, מי רוצה לעלות נושא? כן, דבר. אני רוצה לדעת. מה אתה רוצה לדעת? הבנתי את כל מה שדיברנו פעם שעברה לגבי האינסוף. שאלה האם יש תכלית? אתה שואל האם יש תכלית. עכשיו, קודם כל, האם יש תכלית לחיים בכלל, נכון? כן. אז קודם כל, השאלה שלך נכונה. כי לא שאלת מה התכלית, שאלת האם יש תכלית. שזה ככה אמורים לשאול. לומדים. כן, עכשיו בוא נתקדם. אתה שואל מה תכלית, מה תכלית החיים. אוקיי, בוא ננסה להבין מה זה תכלית. מה זה תכלית בעיניך? כאילו, אתה שואל האם יש תכלית. אז קודם כל בוא ננסה להבין מה הגדרת התכלית. מה זה נקרא תכלית? מה זה בעצם תכלית? סוג של ייעוד, התכווננות, מטרה, דברים כאלה. אוקיי, ייעוד. נגיד שיש ייעוד. במה זה תלוי קיומה של תכלית? בוא נעשה ככה. כדי שיהיה תכלית, לשם כך צריך ש... יהיה, אני אתן לך דוגמה. כדי שיהיה תכלית, לשם כך צריך, נגיד, שיהיה רצון להגיע לאיפשהו, נגיד. אם לדוגמה נאמר שהכל זה אקראי, אז לא שייך לומר תכלית, כי מה שייך תכלית בתהליך אקראי, נכון? תכלית זה סוג לדוגמה. של מגמה. סוג של מגמה. לא, אתה יכול להגיד, המגמה היא לכיוון השמדת העולם, אבל זה לא אומר שזה התכלית של העולם. אתה יכול להגיד, יש מגמה של התרחבות היקום, okay. אבל זה לא אומר שזה התכלית. אוקיי. שתכלית, הכוונה היא שיש איזה ערך שצריך להגיע אליו. כן. כן. עכשיו, הנושא הוא פשוט. אני כבר אתן לך את התשובה. לא יכול להיות תכלית. למה לא יכול להיות תכלית? אחר כך אני אסביר לך למה זה אומר שיש תכלית בעצם. קודם כל אני אסביר לך למה לא יכול להיות תכלית לחיים. עכשיו, אני רק אחדד שכאשר אנחנו מבינים שאין תכלית ליקום, זה גם אומר שאין תכלית לשום דבר. כי לא יכול להיות שלכל התהליך לא יהיה תכלית ולך יהיה תכלית, זה לא יכול להיות. כי אם אתה נגיד בא למפעל שאין לו שום מטרה, אז לא יכול להיות שלעובדים יהיה מטרה. הרי למפעל אין מטרה בכלל, זה סתם נמצאים פה, כי לעובדים יהיה מטרה. אם מישהו לא מסכים, לא מבין, שישאל. עכשיו, לא יכול להיות שלמציאות יש תכלית. עכשיו בוא ננתח את העניין, אוקיי? אם המציאות קיימת כל הזמן, בלי נקודת התחלה, אז לא שייך תכלית, כי תכלית הכוונה לפני, נכון? כאילו אין, אז למען תכלית אנחנו עושים. עכשיו, אם זה כל הזמן קיים, אז איפה תכלית? זה כל הזמן קיים, אין לך לפני ואחרי, כאילו, אין לך זה. עכשיו, אנחנו, כשאתה שואל תכלית, זה בהנחה שנאמר שזה נוצר. נניח שהכל מתהווה כרגע על ידי ישות תבונית, אנחנו שואלים מה התכלית של ההתהוות, נכון? ואני אומר שלא יכול להיות שגם אם נאמר שזה כרגע נוצר על ידי אלוהים, או נברא אתמול על ידי אלוהים, לא יכול להיות שיש תכלית. למה לא יכול להיות שיהיה תכלית? כדי שיהיה תכלית צריך שיהיה טוב ורע. צריך שיהיה שניים, צריך שיהיה הפרדה. אם כל המצבים בעולם הם אותו מצב, אז לא שייך לומר שיש תכלית. אם לכל דרך שהיינו הולכים, היינו מגיעים לאותו מקום, לא שייך להגיד למה אתה הולך בדרך הזאת. לא משנה, כל הדרכים מובילות לאותו מקום. עכשיו, זאת אומרת, כדי שיהיה תכלית, אנחנו צריכים שיהיה לנו כמה אפשרויות. עכשיו, אם אנחנו נסתכל, עכשיו, מה בעצם אנחנו אומרים? שהכל נוצר על ידי ישות תבונית, נגיד, אוקיי? אבל לא יכול להיות שיש לה תכלית. למה לא יכול להיות שיש לה תכלית? כי אם אנחנו נחזור למצב שלפני העולם, עוד אין לך שתי אפשרויות, עוד אין לך טוב ורע. אז אם אין לך טוב ורע, מה שייך שיהיה תכלית? כשאנחנו בתוך עולם של טוב ורע, כשכבר יש טוב ורע, שזה נפרדות, הצמצום בעצם. כן, אז אתה יכול להגיד, אני יש לי תכלית, שמה זה אומר? יש טוב שאני רוצה להשיג אותו, יש לי תכלית להשיג את הטוב הזה. אבל אצל אלוהים, כשהוא ברא את הכל, עוד לא היה טוב ורע. נכון. אז מה שייך שהוא, עוד לא היה כלום, עוד לא היה שתי אפשרויות. אז מה שייך שיהיה תכלית? לא שייך שיהיה תכלית, יותר מזה. כשאלוהים, נגיד שאתה שואל אותי, האם יש תכלית? בסדר? זאת אומרת שיכול להיות שיש תכלית, יכול להיות שאין תכלית. עכשיו, אלוהים ברא את מושג התכלית. מי החליט שבכלל יהיה דבר כזה? כמו שיש לנו תהליכים בעולם שהם תכליתיים, יש לנו בעולם תהליכים שהם כאילו נראים כלא תכליתיים. ואלוהים הוא בכלל ברא את האפשרות שיהיה דבר בעל תכלית. ולכן לא שייך שהוא יעשה את זה למען תכלית, כי עוד לא היה מושג כזה תכלית. מה הבנת? כדי לומר שאלוהים עשה את מעשיו למען תכלית, לשם כך אתה חייב לומר שאלוהים כפוף למערכת של מערכת כלשהי, של תכלית, של חוקיות, של טוב, של רע, אבל זה לא יכול להיות, כי הוא הראשון.
עכשיו, גם אם נאמר שאלוהים כפוף למערכת כלשהי, נגיד שאולי אלוהים כן כפוף, אז זה אומר שהוא לא אלוהים. זה אומר שמישהו אחר לפניו יצר את... נגיד שיש תכלית לעולם, אבל מי יצר את התכלית הזאת? מי החליט שזה יהיה טוב וזה יהיה רע? מישהו אחר, אבל כשהוא החליט את זה עוד לא טוב ורע, אז הוא לא יכול ליצור את זה לתכלית. עכשיו, מה זה בעצם אומר? שלא יכול להיות שיש תכלית לעולם. כי לפני בריאת העולם עוד לא היה בכלל הבדל בין יש תכלית לאין תכלית. גם המושג תכלית, גם המושג הזה נברא. עכשיו, מה בעצם הבנו? הבנו שהעולם קיים, עכשיו, אם הוא תמיד קיים, ברור שאין תכלית. עכשיו, גם אם נאמר שהוא נוצר כל הזמן, גם אז אין תכלית. ומה זה אומר בעצם? אנחנו בשיא חוסר תכליתיות, נכון? כי זה אומר שכל התהליך כולו, אין לו שום תכלית, בשום שלב, בשום רגע. כי לא יכול להיות תכלית. כי אם כרגע אלוהים רוצה שיקרה משהו, ואלוהים כרגע לא כפוף לשום סיבה, אז לא יכול להיות שיהיה תכלית. כי מה זה נקרא תכלית? תכלית זה רק ישות מוגבלת, רק ישות שהיא מוגבלת, היא עושה את מעשה למען תכלית. נגיד לפי הדת, לפי הדת לדוגמה, העולם הזה הוא פרוזור בפני העולם הבא. זאת אומרת, אלוהים ברא את העולם הזה בשביל העולם הבא. שזה נקרא חשיבה תכליתית, אבל רק ישות מוגבלת עושה דברים למען תכלית. למה? כי אם לאלוהים הייתה תכלית שיהיה העולם הבא, אז מאחר שיש לו כוח בלתי מוגבל, הוא ישר היה עושה את העולם הבא. הוא לא צריך, לא יכול להיות גם שהוא יעשה משהו למען תכלית, כי הוא לא מוגבל. אז למה שהוא, אם אתה שחד אחרי, תעשה. מה זה בעצם אומר? שכביכול כל המציאות הזאת קיימת ללא שום תכלית. אבל כאשר דבר קיים ללא שום תכלית, זה הכי תכליתי. זה הכי תכלית. למה זה הכי תכלית? אני אסביר לך למה. אם נגיד אני אומר לך שאני מדבר כדי שתבין אותי. זאת אומרת, מה התכלית של מה שאני מדבר? כדי שתבין אותי, אוקיי? נגיד שזה התכלית. זאת אומרת שמה שאני עושה הוא לא באמת תכליתי. אני עושה אותו רק כדי משהו אחר. הוא לא באמת מוצדק. זאת אומרת, שלא יצויר שהייתי יכול, אם אני אומר שאני מדבר כדי שתבין אותי, זאת אומרת בעצם שזה שאני מדבר זה לא תכליתי מספיק. כי אני לא עושה את זה למען הדיבור, אני לא נהנה מהדיבור, אני רק רוצה שתבין אותי. לא יצויר שהייתי יכול להבין אותי, לא הייתי מדבר. עכשיו, כאשר אנחנו, עכשיו, אם נאמר, נגיד שאני אלוהים ואני מדבר איתך, וזה ללא שום תכלית, במילה זה אומר שלמה אני מדבר איתך? כדי לדבר איתך. שאז זה שיא התכלית. זאת אומרת, אלוהים ברא את... מה הייתה תכלית בריאת העולם? בריאת העולם. זה שיא... כשאין שום תכלית, זה אומר שהדבר הוא סוף. מה זה נקרא תכלית? הדבר הטוב ביותר שאותו אפשר להשיג, זה התכלית. אבל אם אין דבר טוב ביותר שאותו צריך להשיג, זה אומר שכל דבר הוא הטוב ביותר. כשאין סיבה לשום דבר, זה אומר שכל דבר הוא הסיבה בפני עצמה. זה הכוונה, סיבה ותוצאה שהם אחד. זה לא שיש משהו למען תכלית, אלא כל דבר הוא גם הסיבה וגם התוצאה. למה אלוהים בורא את העולם? כדי לברוא... שאנחנו אומרים, למה אלוהים ברא את העולם, דוגמה. זאת אומרת, יש לנו לפני הבריאה ואחרי הבריאה. אנחנו שואלים, מה הייתה הסיבה שהתוצאה שלה זה הבריאה? שאתה שואל מה התכלית, אתה בעצם שואל מה הסיבה. נכון. מה הסיבה שלמענה נוצר העולם? ואני אומר לך שזה אחד. אתה רוצה לדעת למה נוצר העולם? שים את זה פה כדי ליצור את העולם. עכשיו, זה נראה לך ללא תכלית, אבל זה שיא התכלית. מלך, עם יכולת בלתי מוגבלת, עושה דברים כי הוא רוצה לעשות אותם. הוא לא עושה בשביל תכלית. תכלית זה עושה מישהו שיש לו מוגבלות, אז הוא עושה למען משהו, אבל אם אתה, יש לך יכולת אינסופית, אתה עושה למען תכלית. אתה עושה למען הדבר. עכשיו, אתה יכול לשאול למה הוא רוצה דווקא את זה ולא משהו אחר, זה שאלה אחרת, אבל בעיקרון, לא שייך שיהיה תכלית, מאחר שלפני בריאת העולם עוד לא היה מושג תכלית, עוד לא היה הפרדה של טוב ורע, אלוהים לא כפוף לשום חוק, יש לו יכולת בלתי מוגבלת, ולכן הוא לא יכול לעשות את מעשיו למען תכלית, וזה בעצם אומר שהוא בשיא התכלית. שמה שהוא עושה זה כדי לעשות את זה. זה התכלית. מה הבנת? וזה בעצם מראה שמצד האמת שיא התכלית ואין תכלית בכלל, זה אותו דבר. מי הבין? תסבירי. אז תסבירי. לא רוצה להסביר? לא, אני מה להסביר. אוקיי, תסבירי. כן. במילים שלי, ברור. אין אתם יכולים לקרוא את השאלה של שלומי בעצם, מה שאתה בעצם אומר מלבינה, נכון? שאין סיבתיות אמיתית, יש את המהות עצמה.
אוקיי. מה אוקיי? המהות עצמה היא הבריאה לצורך העניין, היא הסיבה, היא התכלית. שזה לא מסתדר בראש, כאילו, כי אנחנו רגילים שתכלית, אנחנו רגילים שהתכלית נפרדת, שהסיבה נפרדת מהתוצאה. אני נגיד מדבר, אתה מבין אותי, ואז אנחנו רואים, הסיבה שהוא דיבר, התוצאה זה שהוא הבין. הסיבה והתוצאה נמצאות בשתי נקודות שונות בציר הזמן. יש לנו סיבה, ללא תוצאה, יש לנו תוצאה, והסיבה גררה אותה. עכשיו, בלפני הכל, כשעוד אין זמן, אז אין לך הבדל בין סיבה לתוצאה. זה עוד אחד בכלל. זה תשובה אחת לשאלה מה התכלית. אתה עוד תשובה? יאללה. אה? עוד תשובה. השאלה, מה, יש עוד תשובה לשאלה. רק אני אסגור את השאלה, אני אחדד טיפה יותר את התשובה הקודמת, ואז תראה שזה מתחבר בסוף התשובה הבאה. אני אחדד אותה יותר, כי זה בסוף, כעיקרון, אין שום שאלה בעולם שיש לה יותר מתשובה אחת. כי התשובה היא אחת, ואם אני נותן לך שתי תשובות, זה אומר שאו שאחת מהן לא נכונה, או ששתיהן לא נכונות. לא יכול להיות ששתיהן נכונות. כי האמת היא אחת, בסוף יש סיבה אחת. כי אם אני נותן עוד תשובה, זה חייב להתחבר לתשובה הקודמת, אלא אם כן הקודמת לא נכונה. אני אחבר לך את זה, תסתכל. קודם כל, מה הבנו? הבנו שיש ואין תכלית זה אחד. כשאין לך שום מטרה בחיים, אז כל דבר שאתה עושה הוא המטרה שלך. שזה כאילו אין שום מטרה ויש מטרה זה אחד. עכשיו אני אתן לך את זה מכיוון נוסף, אוקיי? השאלה, זאת אומרת בעצם שאיך פתרנו את השאלה, אתה שאלת מה התכלית, ואני אמרתי לך ששיא התכלית ושיא האין תכלית זה אחד. בוא אני אתן לך דוגמה אחרת, דוגמה, אני אתן לך את זה מאוד כיוון. נגיד שאתה אומר לך שיש תכלית, התכלית היא כי אלוהים רוצה לבטא את עצמו. נגיד דוגמה, למה זה? כי הוא רוצה לבטא את עצמו. אז נשאל, ולמה הוא רוצה לבטא את עצמו? כי הוא רוצה שלא יהיה למשעמם. ולמה הוא רוצה שלא יהיה למשעמם? כי משהו. ולמה, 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 למה? בסוף הגעת למצב כי כך הוא רוצה אותו. ולמה הוא רוצה את זה? בלי סיבה, נגיד. כי תמיד בסוף אתה שואל, אבל למה? אבל למה, נכון? כל תכלית שלא ניתן, תמיד ישאל, אבל למה? כי הוא טוב שרוצה להטיב. אבל למה הוא טוב? הרי שזה דרך אגב, זה לא נכון. להגיד שאלוהים טוב זה טעות. כי אצל אלוהים אין טוב ורע. הוא טוב כמו שהוא רע. לא שייך להגיד, הוא טוב או רע. כי עוד אין אצלו טוב ורע. אז, אבל נניח שהוא טוב. הוא טוב ורוצה להטיב. אבל למה הוא רוצה להטיב? דרך הטוב להטיב. מי החליט? עצמותו. אה? והתשובות. לא, אז תיתן את התשובות. בוא נכסח אותם. מה התשובות? לא, אני דבר רצינות. כל הקבלה, כל הפילוסופיה מושתתת על דרך הטוב להטיב, רצה לגלות רחמנותו, אבל זה לא... הקונצפט אומר שבעצם הוא רוצה להטיב לנבראיו, ואז אתה אומר, אוקיי, אם יש לו רצון להטיב לנבראיו, אז יש לו רצון, יש בו איזה חוסר. כשאתה, לא רק זה, כשאתה אומר על מישהו שהוא, שדרך הטוב להטיב הוא לא אלוהים, לא יכול להיות שאלוהים יהיה דרכו להטיב. כי אלוהים אין לו דרך. אתה לא יכול להגיד, אלוהים דרכו לעשות משהו. הוא מעל החוק, הוא המחוקק. הוא לא, מה זה דרכו? אין אצלו דרכו. דרכו לעשות טוב לאנשים רעים. או רע לאנשים טובים. זה דרכו. מי, לא שייך שדבר אחד יותר דרכו מדבר. הסיבה דרך אגב, שאנשים לא מבינים למה יש אנשים שהם חרות של אנשים ועדיין טוב להם. זה אין דבר כזה, זה אני אסביר לך. זה לא נכון. מי שצדיק טוב לו, מי שרשע רע לו. מאוד פשוט. אתה מצדיק, תבדוק מי טוב לו. תסביר. מאוד פשוט, טוב ורע זה סובייקטיבי. מי שטוב לו בתוכו הוא צדיק, מי שלא טוב לו בתוכו הוא רשע, זה מאוד פשוט. זה לא מורכב כל כך, לא, זה לא קשור לאלוהים. לא, לא רק זה קשור. לא, אני אומר, מצידו של אלוהים הוא לא עושה טוב לרעים. כל מה שבא להגיד שאלוהים דרכו להטיב, זה בעצם לכפור באלוהים. כי אתה בעצם מחפיף את אלוהים למערכת חוקיות. אתה אומר, סוג של האנשה. אתה בעצם אומר שהוא מוגבל ללוגיקה מסוימת. עכשיו בוא נלך על דבר נוסף. השאלה מה התכלית של החיים היא תלויה במשהו. אתה מניח הנחה כלשהי, ומהנחה הזאת נוצרת לך השאלה. לדוגמה, אתה מניח שיש הבדל בין יש תכלית לאין תכלית, ואז אתה שואל מה התכלית. עכשיו, אם אתה תבדוק ברמה הלוגית, אתה תגלה שכל תכלית באשר היא בסוף היא מתחברת עם אין תכלית. אז ממילא לא שייך לשאול מה התכלית. עוד פעם. אני רוצה להסביר משהו בלוגיקה. השאלה מה התכלית היא נובעת מאמונה. האדם מאמין שיש דבר כזה תכלית, יש דבר כזה חוסר תכלית, שיש הפרדה, אז הוא שואל מה התכלית? אני לא שואל מה התכלית, שאלה האם יש תכלית. לא משנה, אבל אם הוא היה חושב שאין הבדל, אז הוא לא היה שואל בכלל האם יש תכלית. אם לא היה הבדל בין יש תכלית לאין תכלית, אז הוא לא יכול לשאול האם יש תכלית, כי אין דבר כזה תכלית.
הוא מאמין, השאלה האם יש תכלית נובעת מכך שאצלו בראש יש הפרדה בין יש לאין תכלית. נכון? כן. יפה, עכשיו, דבר נוסף, השאלה האם יש תכלית היא נובעת מכך שאצלו בראש יש הפרדה בין יש לאין תכלית. נכון? כן. יפה, עכשיו, דבר נוסף, השאלה האם יש תכלית היא נובעת גם מחשיבה של זמן שיש לפני הבריאה, אחרי הבריאה, ואז הוא יודע, ומה התכלית? מה התחלה יש תכלית? לא, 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 לדוגמה, אני אומר, אם לדוגמה הייתי אומר לך שאין עולם, היה שאלה מה התכלית של העולם? לא, נכון? אם אין עולם, מה התכלית של ישמע נברא העולם? אבל אין עולם. אתה מניח שיש עולם, אז תאמר, מה התכלית, נכון? בוא נניח שדיברנו על התוצר, היצירה הזאת, מי העין ליש, מי הכלום למשהו, למה זה זז? למה זה לא נשאר בכלום? יפה. אז אני אומר לך שאם אתה תעמיק בנושא הזה אתה תגלה משהו מעניין. אתה תגלה שאין תשובה למה ששאלת. אתה שואל למה מאין תבע יש. בסדר, ואם אתה תתעמק בזה אתה תגלה שזה לא נכון. שמצד האמת בסוף בסוף אתה תגיע להבנה שהעין והיש הם אחד בכלל. זה לא שמהעין נוצר יש. אתה בסוף תמיד זה בכלל אחד. המצב לפני בריאת העולם היה כפי שהוא כרגע. וכפי שהוא בעוד דקה, וכפי שהוא בעוד שלוש דקות. אנחנו בכל רגע חווים שינוי, אבל מצד האמת האובייקטיבית, אין הבדל מפני הבריאה לעכשיו, או למחר. אין הבדל, כי זה אחד, כי מחוץ לזמן, ובתוך הזמן זה אחד, זה אין הבדל. עכשיו, אם אתה באמת מבין שיש זמן ואין זמן זה אחד, או שסיבה תוצאה ואין סיבה תוצאה זה אחד, אז לא צריך לשאול מה התכלית. כל מה שאני בא לומר בסוף התהליך, כל השאלות נובעות מחשיבה של נפרדות, שאתה אומר, יש תכלית, אין תכלית, יש לפני ואחרי, יש סיבה ותוצאה, יש אם נגיד, אתה נגיד חושב שיש ישות תבונית, ואתה שואל מה התכלית, אבל אם היית חושב שזה ישות לא תבונית, לא היית שואל מה התכלית. זאת אומרת שהשאלה מה התכלית, היא מתבססת על זה שאתה חושב שזה תבוני, וזה מתבסס כי אתה חושב שיש הבדל בין חכם לטיפש, לדוגמה. בסוף התהליך, בסוף, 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 אתה מבין שהכל אחד, הכל אחד זה אומר שאין הבדל בין תכלית ליש תכלית, בין יש סיבה לאין סיבה, בין תכלית לתוצאה, בין סיבה לתוצאה, בין לפני לאחרי, אין הבדל, אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי, אין הבדל בשום דבר. עכשיו, יש אין הבדל, אז לא, אז לא שייך לשאול מה התכלית. כי אין, אין על מה לשאול, זה אחד בכלל, מה השאלה? הבנו את העניין? מה את אומרת? חוץ מלחייך? אתה ידעת את התשובה ברגע שהוא שאל את השאלה. אוקיי. כבר חשבת עליה? איך אתה ידעת את התשובה? אני... זאת אומרת, אחר כך אתה סיפרת סיפור ארוך מאוד, אבל התשובה כבר... אתה נתת אותה בשתי מילים עוד לפני שהתחלת. קודם כל, יש תשובה אחת לכל השאלות. למזלי הגדול, יש תשובה, לא צריך לדעת הרבה דברים. מספיק לדעת דבר אחד. התשובה... מה הדבר? אז אני אומר, יש... לכל השאלות בעולם יש תשובה אחת. אם אני מתישהו אסתבך באיזה, זה אני כאילו יודע את המפלט, יש לי תמיד דרך מפלט. לא משנה במה, יש לי בסוף מפלט שהוא תמיד עובד וזה, אוקיי? בסוף את... שהוא ההבנה שהכל אחד. אני יודע שכל תהליכים תקחי אותו עד סופו, תגלי ששני... יש לוגיקה של שאלות ולוגיקה של תשובות. כל השאלות בעולם מבוססות על חשיבה של הפרדה. אין אפשרות לשאול שאלה, בלי שתהיה יותר מאפשרות אחת. כשיש רק אפשרות אחת, אי אפשר לשאול שאלה. אם היית רואה בעיניך רק אפשרות, רק דרך אחת, אתה לא שואל באיזה דרך ללכת. זאת אומרת, כשאתה אומר, זה שונה מזה, אז רגע, באיזה דרך ללכת? אוקיי? זאת אומרת, שאם היית מבין שהכל אחד, לא לך שאלה. עכשיו, העניין הוא שאם אתה מבין שהכל אחד, קודם כל כעיקרון אין לך שאלה. עכשיו אתה רק אומר, איך אני אסביר לו שהכל אחד? אסביר לו את זה מפה, אסביר לו את זה משם. אבל אין שאלה מצד האמת. זה לא שגם עניתי לו תשובה. אני הסברתי לו שאין שאלה. כי אני לא עניתי לו תשובה מה התכלית. אני הסברתי לו שאין שאלה מה התכלית. למה? כי הסברתי, כי אם אנחנו נתעמק, אנחנו נגלה ששיא התכליתיות זה למען הדבר עצמו. שזה בעצם היעדר תכליתיות. ואז כשאתה מבין שתכלית ויש תכלית זה אחד, אז לא שאני שואל מה התכלית, כי זה בכלל אחד. הרעיון הוא עכשיו זה קיבל תשובה. עכשיו אני אוסיף לך עוד דבר. כשיש מבנה מאוד מסוים של, אני אתן לך את זה מאוד כיוון, יש מבנה מאוד מסוים של שאלות ותשובות, אוקיי? בסוף התשובה לכל השאלות זה שהכל אחד. עכשיו כשהוא שואל, כשמישהו שואל אותי שאלה, לא משנה באיזה נושא, אני לא באמת מנסה להבין
למצוא לו תשובה לשאלה שלו, לא אכפת לי מה השאלה שלו, זה לא מעניין בכלל. אני מנסה לראות מה, איזה נפרדות מבטא את השאלה שלו. כשמישהו שואל שאלה, אני לא שאל שאלה, לא אכפת לי מה השאלה. נגיד היום, דוגמה. היום נגיד באתר, מישהו שם רצה להתקיל אותי, מחאות, אז הוא אמר, עכשיו אני אשאל אותך שאלה ותענה לי בכן ולא. ואז הוא אומר לי, אבל אם תענה לי כן, תדע לך שאתה טועה, ואם תענה לי לא, גם תדע לך שאתה טועה. משני הצדדים אתה טועה, כאילו ניסה לסנדל אותי. ולא כל כך, לא ניכנס עכשיו מה שהוא שאל, גם לא כל כך הבנתי את מה שהוא שאל. לא הבנתי כי הוא לא הסביר, כי אפשר לפרש את השאלה בהרבה צורות, אבל לא הסתבכתי. אמרתי, תקשיב, אני לא מבין את השאלה שלך, אתה צריך להסביר אותה, אבל אני אתן לך את התשובה. התשובה היא שגם כן וגם לא. בעצם פירקתי את החוקיות שלו, הוא יוצא מנקודת הנחה, שזה או כן או לא. אז הוא שואל שאלה. אז אני שולל את זה מגמרי, תקשיב, אין הבדל בין כן ללא. ואז אין שאלה בעצם. עכשיו, כשמישהו שואל שאלה, אני בעצם מנסה לראות איך זה... מה התפקשש לו, כאילו לאיזה רובריקת נפרדות זה שייך, אז בראש אני מנסה להבין למה זה אחד, ואז אני מנסה להסביר לו שזה אחד, זה הכל. זה תמיד אותו תהליך, זה לא משנה, נגיד שמישהו מתייעץ איתי לעשות ככה או לא לעשות ככה. התשובה היא שזה לא משנה. עכשיו השאלה איך אני מסביר לו. וגם הדרכים הן מאוד פשוטות. כן, ברור. לא משנה באיזו רמה, זאת אומרת, אם הוא שואל אותך, בכל האם נושא, בכל לחצות רמה. עכשיו את הכביש או לא, לקפוץ מהגג או לא, או להציב מישהו, לא משנה. ויכול לגרום לאיזשהו הבדל בעצם יכולתו לנשום מחר. זה לא משנה. הגוף שלו. אוקיי. הגוף שלו. אוקיי, בסדר, אם זה לא משנה, אז... שום דבר לא משנה. לא, באמת, או שזה אחד, או שהכל אחד, או שאנחנו מזגזגים, אין פה זיגזוגים. אם אין תכלית לחיים, אז לא שייך לומר שזה משנה משהו, נכון? האם לא ייתכן שהכל אחד, ועדיין יש משמעות לעובדה שהוא נושם? יכול להיות, אבל יכול להיות שכשהכל אחד, זה אומר שהמשמעות של זה שהוא נושם, זה זה שהוא נושם. זה שיא המשמעות. את למה טוב לחיות כדי לחיות. אם כך זה, יש הבדל אם הוא יקפוץ מהגג או לא. אבל כשאנחנו אומרים שכל דבר זה הסיבה של עצמו, אז זה אומר שגם אם הוא לא ינשום, זה גם טוב בפני עצמו. כשצריך להגיע לאיפשהו, אז אתה אומר, הדרך הזאת יותר טובה מהדרך הזאת. אם נגיד צריך לחיות כמה שיותר, אז אתה אומר, זאת אומרת שתכלית החיים היא לא החיים, היא ההשגה של הכמות זמן בכדור הארץ. זאת אומרת, זה יש מטרה. אבל זאת אומרת, כל דבר הוא הסיבה של עצמו. אז יש צורה כזאת, ויש צורה כזאת, שתיים שוות, כי אין לנו משהו, התכלית היא לא מחוץ לאירועים, היא בתוך האירועים. ושתיים שוות? כן. עכשיו אני אסביר לך יותר מזה. איך אתה יודע ששתיים שוות? כי כרגע הסברנו, כי אם אין שום תכלית לשום דבר בעולם, אז זה כל אחד. אוקיי. אבל אני אתן לך את זה מאוד, מאוד כיוון. כשמישהו שואל אותי מה לעשות, זה לא בגלל שבאמת אכפת לו מה לעשות, זה כי הוא רוצה להרגיש טוב בסך הכל. אוקיי, שאני אומר, מה לעשות? אני לא יודע מה לעשות. הוא לא באמת, זה כמו ילד קטן שכואב לו הרגל והוא אומר, כואב לי הראש, בסדר? הוא אומר, אני לא יודע מה לעשות, לעבור דירה או לא לעבור דירה, להתגרש או להתחתן. אז זה לא באמת השאלה שלו. הוא שואל אותי איך להרגיש טוב. וכדי להרגיש טוב, יש רק דרך אחת, להבין שהכל אחד. ולכן, אני מנסה להעביר לו את השכל שהכל אחד. זה לא, כי זה לא משנה אם הוא יתחתן או יתגרש. הוא יכול להתגרש להיות מדוכדך, יכול להתחתן להיות מדוכדך. אם הוא יבין שאין הבדל, אז יהיה לו טוב בשני המצבים. איך מגיעים להבנה הזאת? נו, מי רוצה לענות? זה שאלה אתה מגיע לדבר? לא, כן, להבנה. עכשיו, יש שאלה יותר חזקה. להבנה. איך מגיעים לחוויה הזאת? אוקיי. ואז התשובה על ידי ההבנה הזאת. אוקיי. להבנה הזאת על ידי ש... אני אגרום לך, השנייה, אני אגרום לך זה. יש... את שאלת אותי איך מגיעים להבנה הזאת, נכון? עכשיו, תראי שהתשובה תבוא מתוכך. יש משהו שאת יודעת, יש משהו שאת מבינה בחיים, לדוגמה? מבינה, נגיד, לעבור כביש, את יודעת איך עוברים, נכון? איך את מבינה איך לעבור כביש? כי לימדו אותך. סבירו לך, נכון? עכשיו, בעצם, מה שאני בא לומר, את כאילו התבוננת בדבר, רגע, עושים ככה או עושים ככה? אמרת, רגע, מסתכלים ממין או שמאל? למה מסתכלים ממין? למה מסתכלים שמאל? רגע, והוא יבוא משם באיזה מהירות? השאלות ששאלת על התהליך, הם גרמו לך להבין את התהליך, ולכן את יודעת לחצות טבע הרצאה, אוקיי? זאת אומרת שאיך מגיעים להבנה? להבנה הזאת. לכל הבנה, לא. שימי לב מה אנחנו עושים. אני לוקח אותך למקרה הכללי. את שואלת אותי איך להגיע להבנה הזאת, ואני אומר לך, בואי נבדוק איך מגיעים להבנה. אם נבין איך מבינים, אז נבין איך מבינים גם את ההבנה הזאת. ההבנה הזאת יותר קשה לי מלהבין איך לחצות כביש. ניסיתי.
אני אחדד לך משהו, אני אחדד משהו. איך מגיעים להבנה הזאת? יש פה משהו שאת צודקת. כי קודם כל צריך לברר אם היא אמת או לא. כי אם היא לא אמת, לא יעזור מה תעשה, לא תגיע אליה. כשאני אומר, כשאת שואלת איך מגיעים להבנה הזאת, השאלה צריך, מה שבאמת צריך להיות, השאלה היא, איך אני מבררת אם מה שאמרת נכון או לא. כי אם זה לא נכון, את לא תגיעי לשם. ואם זה נכון, תגיעי לשם. עכשיו, השאלה היא, זה איך מגלים את האמת על כל נושא בעולם? איך מבינים את האמת בכל נושא? נו, באמצעות מה? תחשבי, סתם, עכשיו את רוצה לבדוק נושא. איך בודקים נושא? שאלות שובות. שואלים שאלות. את צריכה מידע. הבנה זה ידע. נכון? אני רוצה מידע, הבנה, להבין. זה פונקציה של ידע, חוויה, לא יודע מה שאת רוצה, בסדר? את צריכה לאסוף את המידע הזה. איך עושים אותו? באמצעות שאלה, באמצעות התבוננות, כמו בכל נושא בעולם. מה שואלים? מה השאלה שאני צריכה לשאול? האם באמת זה אחד? לא למה זה אחד, כי זה לא אמת. האם זה אחד? מה האמת? בוא נבדוק. עכשיו לוקחים כל תהליך בעולם, כל שתי אפשרויות, ובודקים האם זה באמת שונה או לא שונה, האם באמת זה אחד או לא אחד. ואם אתה שואל את השאלות, אם אתה שואל מספיק פעמים את השאלות, אתה בסדר, אבל זה אחד. אה, הבנתי שזה אחד. השאלה... רגע, את הבנת? מה הבנת? ומה לא הבנת? גם הבנת וגם מה לא הבנת? אם אני אשאל מספיק זמן שאלות, אני אגיע למסקנה שזה אחד, והדרך ל... נכון. לא, זה מה שאני אמרתי. את בסוף תביני שזה גם לא, אל תדאגי. אם תביני שזה רק אחד, אז לא הבנת שזה אחד. את תביני שזה גם אחד וגם לא אחד. שזה נקרא להבין שזה אחד. האחד הוא אחד וגם לא אחד. האחד זה להבין שזה גם וגם. שזה גם אחד וגם לא אחד. זה גם שתי ידיים שונות, אבל זה גם אחד. אני מבין שזה גם נפרד וגם אחד. להבין שזה גם וגם, זה נקרא להבין את האחד. זה תהליכים של התבוננות, אוקיי. ואז באמת מגיעים לחוויה שהכל טוב. לא. למה לא? כי טוב זה לא קשור לאחד. זה מחוץ לטוב ורע. הדואלי מפסקת בתוכך. לא שייך להגיד מגיעים להבנה שהכל טוב, כי זה עוד אין טוב ורע, כי את לפני הטוב והרע. להגיד שהכל טוב לי בחיים, זה רק בתוך טוב ורע. כשזה לא אחד, שייך להגיד הכל טוב לי. למה? כשזה לא אחד, אז אני רוצה את זה, ואז שיש לי את זה, אז זה טוב לי. זאת אומרת, הכל טוב לי, זה בעצם אני, יש לי תכלית שאני רוצה את זה, והכל טוב לי כי התכלית שלי מתמלאת. אז בשביל מה זה מעניין אותי אם זה אחד או לא? לא יודע. אני אומר לך שזה התשובה, אני אומר לך שכל מה שאי פעם רצית, רוצה ותרצי, מה שנקרא טוב לי. לא יודע, את קמה בבוקר, כל חייך, קחי את כל מה שאת זוכרת על עצמך, כל מה שפעם את רצית, עכשיו רוצה, ואי פעם תרצי, כל מה שאי פעם בן אדם רצה או ירצה או רוצה, אוקיי? כל מה שאפשר לרצות, אפשר לקבל את זה. איך? באמצעות ההבנה שהכל אחד. עכשיו את אומרת, בוא, בא לי לבדוק או לא בא לי לבדוק. יש לך בחירה. את הבנת מה אמרתי? למה כדאי לבדוק את זה? אני בסוף חוסך לך את הזמן בסך הכל, אה? כל מה שאי פעם רציתי, אני רוצה ורוצה, אני אוכל לקבל הכל. כן. וזה לא מה שנקרא שיהיה לי טוב? לא, זה הרבה יותר טוב מטוב. כי טוב, אני אסביר לך למה, כי טוב פירושו שיהיה לי טוב. לא, לא, זה משהו אחר, זה משהו הרבה יותר גדול מכל טוב. אז יהיה לי הרבה יותר טוב מטוב, כשאני אבין... יהיה לך את כל מה שאי פעם רצית, רוצה ותרצי. תגיעי למצב שתפסיקי לרצות. זה הביא אותך לחוויה כל כך חזקה, שכאילו, מה הבעיה כשקורה לבן אדם דבר טוב, שהוא נאחז בדבר הטוב הזה? אדם מאוד רוצה משהו, ואז זה קורה לו, קרה לו דבר טוב, אבל לא באמת טוב לו, כי הוא נאחז בזה, כי הוא רוצה שזה יימשך, כי הוא לא רוצה שזה ייפסק. אז משם אנחנו רוצים להגיע למקום? לא, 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 לא. הוא מפחד. לא, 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 אנחנו רוצים להגיע למצב של דואליות. אנחנו רוצים להגיע למצב של דואליות? כן, אסביר לך מה זה אומר דואליות. דואליות זה אומר שבעולם הזה, את תחי חיים בעלי תכלית, שכשתהי רעבה תאכלי ארוחת בוקר, ותרצי לאכול ארוחת בוקר, וכשתאכלי יהיה לך טוב, וכשלא תאכלי יהיה לך רע, אבל בתוכך, ברובד הפנימי יותר, תהי באחדות, שזה לא משנה לך. בדיוק כמו אלוהים, או בדיוק כמו המציאות, שברובד הפנימי זה אחד, וברובד החיצוני זה נפרד. שזה השלמות, שיש לך את שני הדברים בו זמנית, את גם חיה בנפרדות, וגם חיה באחדות בו זמנית. כמו המציאות. יש פה, אנחנו ישויות נפרדות, אבל מצד אמת אנחנו גם ישות אחת, זה בו זמנית, גם וגם.
וכשאתה רואה את זה בעין, כי כשאתה רואה את זה, אתה מבין את זה, אז אתה גם חווה את זה ככה. זה מה שאומר בקבלה, חיי נצח? חיי נצח זה, כשתגלה מי אתה, אתה תחיה לנצח. אתה כבר חי לנצח. אוקיי. זה מה שאומר, אתה כבר חי לנצח. שום דבר לא משתנה, רק החוויה שלך משתנה. מה תחיה לנצח? תחיה לנצח. הכל, שום דבר לא חי לנצח. גם אם אתה... הגוף ברור שלו. חיי נצח זה כשתגלה מי אתה, אתה תחיה לנצח. אתה כבר חי לנצח. אוקיי. זה מה שאמרתי, אתה כבר חי לנצח. שום דבר לא משתנה, רק החוויה שלך משתנה. מה תחיה לנצח? אתה תחיה לנצח. הכל, שום דבר לא חי לנצח. גם אם הגוף ברור שלו, אבל התחושה, החוויה. כן, כי אתה באמת חי לנצח. ואז נגיד, לא יהיה לבן אדם את האובססיה להביא ילדים. למה בן אדם רוצה להביא ילדים? כדי להתרבות. מה להתרבות? אם שאתה מסתכל על הקיר, אתה אומר, זה אני. מה, איך תתרבה? לאיפה תתרבה? אתה לא יכול להתרבות. גם מה שתרצה. אתה אינסופי, אתה בגודל אינסופי, איך תתרבה? עכשיו, זה נכון ש... עכשיו, זה נכון לגבי כל דבר, כי כאשר אתה חווה שאתה אלוהים, אתה גם לא רוצה לשנות. כי אם הכל אחד, אז למה בכלל שאני אוכל להשתה? כאילו, שאני אומר, שהאדם יפטר מרצון להביא ילדים, זה לא דווקא ילדים, זה כל רצון, כי כל שינוי הוא בעצם הולדה. כל הישג הוא הולדה. זאת אומרת, תיפטר מהרצון להביא ילדים, הכוונה תיפטר מהרצון לשנות, מהרצון לעשות כמה שינויים במציאות. אבל אף, אבל זה אף על פי כן, בנפרדות אתה יכול כן לרצות, כמו שאתה אוכל, שותה, יכול להביא ילדים. אבל בתוכך זה לא יהיה לך את האובססיה שאתה רוצה לשרוד, שזה שיגון, כאילו זה סתם... מה הבנת? ומה לא? שיגון. שיגון זה שאתה רוצה להיות שיגון, שאתה רוצה להיות שיגון, שאתה רוצה להיות שיגון. שאני הייתי רוצה שבפנים אני ארגיש את האחדות, את השלמות, את הבלתי נפרדות, את זה שיש לי הכל כרגע ולנצח, ובחוץ עדיין אני אחיה את החיים שאני מכירה היום, שהם כבר לא משנים כל כך, שהם כבר לא משנים כל כך, זה לא משנה, כי אם יש בתוכך הכל, מה אכפת לך, מה קורה איתך בחיצוני? תתרכזי. זה, במקרה זה יקרה ככה. אבל את לא באמת צריכה את זה, מבחינתך, אם את תהיה במצב שהכל טוב לך, מה אכפת לך אם את, מה קורה איתך אחר כך? כי אם עדיין אכפת לך מה קורה איתך אחר כך, אז את עדיין לא בטוחך באמת בחוויה של אחדות מוחלטת. עכשיו שימי לב. יש רק, את אומרת, אני רוצה לחוות שיש לי הכל, נכון? דוגמה, אמרת את זה, דוגמה. אני רוצה להסביר לך את התהליך. Okay. כי קרובה אומר, אני רוצה לחוות שיש לי הכל. עכשיו, התהליך פה הוא פשוט. יש רק שתי אפשרויות. או שבאמת יש לך כרגע הכל, או שלא. אם אין לך כרגע הכל, אתה יכול רק לשקר שיש לך, ואז זה לא כל כך יעבוד לך, כי אתה תמיד בתוכך תרגיש שאין לך. עכשיו, אם יש לך, ותגלה שיש לך, אז הסתדרת. בנאמר, אני רוצה להרגיש שיש לי הכל. עכשיו, אם הוא ישקר, מגיד יש לי הכל, ובאמת אין לו הכל, אז הוא מרגיש שאין לו. הוא יכול להגיד עד מחר יש לי, אבל אין לו. מה שאני בעצם בא לומר... כשמדובר פה על תהליך של התבוננות, אני אתן לך דוגמה. אם לדוגמה את חוקרת את הנושא של התכליתיות בחיים, שכל דבר שאת עושה, את שואלת למה אני עושה אותו, למה אני רוצה אותו, למה, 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 מה הסיבה, מה התכלית, זה מביא אותך ברמת איך שאת ממש אומרת, אני חייבת להבין למה אני עושה, למה אני רוצה, זה מחבר אותך לשאלה מה תכלית המציאות, ואז את מבינה שיש תכלית ואין תכלית זה אחד, ולא שייך להגיד שזה טוב וזה רע, אוקיי? ואז כשאת מבינה את זה, אז את גם חובה שיש לך הכל. כאילו, החוויה שיש לך הכל היא מתוך הבנה שאין תכלית, שאין טוב ורע, או שכל דבר הוא התכלית. כל מה שאני בא להגיד, שההבנה של, יש לנו מזל, שאם אתה מבין את המציאות טוב לך, זה חייב גם יכול להיות הפוך, שתבין את המציאות יהיה לך ממש רע, במקרה, אם אתה מבין את המציאות טוב לך, לא, זה מזל גדול. אתה אומר שאתה מבין את המציאות, ועד שהצלחת להבין, אתה פתאום נהיה סובל לנצח. זה מזל גדול, שאם אתה מבין את המציאות, במקרה סיימת את המשחק. כי זה כמו להבין את, זה כמו שיש לך משחק מחשב, אתה רוצה לנצח אותו. אם תצליח להבין את הקוד של המשחק, את הלוגיקה, אז סיימת, כי עכשיו אתה... למרות שזה עוד יותר טוב מזה אפילו, כי במשחק מחשב, אחרי שהבנת את הקוד, עכשיו אתה צריך, באמצעות ההבנה שלך של הקוד, לנצח את המשחק. פה אתה לא צריך. המשחק הוא על חשבונך. מה זאת אומרת, המשחק הוא על חשבונך? מה עשו? לקחו את אלוהים, שיגעו אותו, הוא שיגע את עצמו, עשה מעצמו משחק, אוקיי, השתגע,
עכשיו הוא מבלבל את המוח, מה התכלית, מה טוב לי, זה, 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 כאילו זה המשחק על חשבונך. עכשיו, המשחק הוא חוסר ההבנה. כי רק כשיש לך אי הבנה, רק אז אתה אומר ימינה או שמאלה. אבל הניצחון של המשחק זה בעצם להבין שהכל אחד. כשאתה מבין את המציאות, בעצם אין משחק, כאילו נגמר המשחק. כי אם אתה מבין את המציאות ואתה מגלה שהכל אחד, אז לא שייך לסך, אין משחק, מה, איפה משחק, זה אחד. ואז יש לך משחק יותר כיף, כי אז אתה באמת משחק. כי אז כשאתה פה אתה באמת משחק, אתה לא באמת חושב שזה טוב ורע, אתה באמת משחק. אתה יודע מה כל זה יותר פרופורציות? זה לא, לא בגלל זה פרופורציות, נותן לך את האמת. אנחנו לא בעניין של תכניס את זה לפרופורציה, אבל תהיה אמיתי. זה לא עניין של תכניס פרופורציה. אני בספר תמיד השתמשתי במילה פרופורציות. אבל זה לא עניין של פרופורציות, זה עניין של אמת. האמת היא מאוזנת, כי יש לה את כל ההיבטים. אז אנחנו מאבדים את הפחד. לא. לא? לא. אני הייתי מאבדת את הפחד אם הייתי יודעת שהכל משחק. אז אני אסביר לך, לא נכון. אבל גם במשחק את מפחדת. לא, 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 את לא באמת מפחדת. אם אני שמע, זהו. זהו, זה מה שאמרתי, את לא מאבדת את הפחד, הפחד הוא חלק מהמשחק. איפה יהיה פחד כשאני שמע? אני אסביר לך, ולמה אני אענה לך. זאת פעם הרובד הפנימי והחיצוני. ברובד הפנימי אין פחד, מה פחד? מה... אין תכלית, אני אלוהים, שום דבר משנה, כל אחד. זה שמשליך החוצה. זה לא, אני אסביר לך, כי בחיצוני, אם את רוצה לאכול, זאת אומרת שיש לך פחד להיות רעבה. כל רצון יוצר פחד, אין רצון ללא פחד, כאקסיומה. עצם זה שקיים לך רצון, זאת אומרת שיש לך פחד. הרצון אומר, אני אומר את זה טוב, זה רע. מה זה רצון? רצון פירושו טוב, רע. וכשטוב, רע, אז יש פחד מהרע. רצון יוצר לפרדות. אז יש פחד מהרע. נכון? כן, רצון, הרצון הוא הנפרדות, הוא לא יצר נפרדות. הרצון, רצון מוגדר הוא נפרדות. לכן יש מושג בקבלה שנקרא רצון אין סוף. מה זה נקרא רצון אין סוף? רצון לא מוגדר. זה נקרא רצון אין סוף. ברגע שאתה מבין את חוקי המשחק, אתה מבין שזה משחק, שזה לא באמת חשוב. אתה מבין שזה חשוב, מה? למה לפחוד? קודם כל, אתה כבר לא באמת שולט בי אם אתה מפחד או לא. כי אם אתה מבין, אז זה כבר קורה מתוך אחר, או שאתה מפחד או שאתה לא מפחד. אוקיי, האם אתה תפחד? אז אני אומר לך שכן, אני אומר לך שכן, לפי הרמה שבה תהיה מעורבת במשחק כמשחק. את יכולה, נגיד, לשחק עם הילד שלך דוגמה משהו, וככל שתרצי יותר לנצח אותו, ככה את יותר תפחדי שלא תנצחי אותו. אבל זה די משחק, זה לא פחד פנימי. זה פחד כאילו, טוב, אני החלטתי שאני רוצה ללחוד, אז אני מפחדת למות. אז זה באמת, כי זה לא משנה. אז את הפחד הגדול מאבד. אי אפשר, זה החיסרון. זה החיסרון של האלוהים, שאתה לא יכול להיות חרה. עוד פעם? זאת אומרת, זה הדבר היחיד, זה הדבר היחיד הגרוע בכך כשאתה מבין את המציאות, שאתה לא יכול יותר לסבול. יש בזה רע. לא, אתה יכול לסבול כמו משחק, אבל אתה לא באמת לסבול. אתה יכול בכאילו, אבל זה לא באמת, זה לא מתוכך. רבי נחמן אומר, מי שרוצה לטעום את האור הגנוז שיתגלה לעתיד לבוא, זה, רבי נחמן אומר, מה זה האור הגנוז שיתגלה לעתיד לבוא? מה זה האור הזה? זה סודות התורה. שתגלה את סודות התורה, תבין, מה זה נקרא סודות התורה? את סודות הבריאה. תבין, למה הדברים ככה? למה זה ככה? מה כל תהליך מרמז וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, ואיך אפשר לגלות את, את הדבר הזה? על ידי שמעלה את מידת העירה לשורשה. שמעלה את מידת העירה לשורשה. מה הכוונה מעלה את מידת העירה לשורשה? רבי נחמן אומר שלא לא תפחד משום דבר. אתה צריך לעבוד לשבור את הפחד. כי הפחד נובע מהגדרת הטוב והרע. אי אפשר לפחד. אי אפשר לפחד בלי שיהיה לך רצון, ואי אפשר שיהיה לך רצון בלי שיהיה לך טוב ורע. להעלות את מידת היראה לשורשה, מה הכוונה? מה זאת אומרת? לרדת לשורש שלה או לשרש אותה, לסלק אותה? במקרה זה אותו דבר, אבל כי כשאתה מעלה אותה לשורשה, אתה מסלק אותה. מה הכוונה? מה ההפך של יראה? אהבה. יש לנו אהבה ויראה. עכשיו, מה הכוונה להעלות אותה לשורשה? זאת אומרת, הכוונה היא שבשורש הם אחד, אבל היראה והאהבה התפצלו. עכשיו אתה צריך לקחת, ועכשיו אתה אומר, את זה אני אוהב, את זה מזה אני מפחד. ואתה אומר, אתה צריך להעלות את היראה לשורשה. אתה צריך את היראה לבדוק למה, למה, מה הסיבה שלה, מה המהות שלה, מה מהות הפחד, ואז אתה מחבר את היראה לשורש. אז בשורש אין הבדל בין יראה לאהבה. ואז זה השלמות. מה זה כעס? כעס זה ביטוי של התנגדות הרצון. יש לך רצון,
יש מציאות, יש התנגדות, אז אתה כועס. אתה יכול להתמרכז אם אתה רוצה. גם תביא לי את ה... כן, מה השאלה? ידעת לי שנעשו את הרשימה שלי, ולא כמה התחלה, כאילו, מה חזק בשרשרת, כאילו. אוקיי. ואז זה גם מהרצון להגיש טוב, וזה שיש תלוי ברצון, הרצון תלוי בעני, אני תלוי במה שיש, מה שיש תלוי במקום, ואז זה גם לא כלום. אוקיי. נניח, נו, משהו, בואו נתקדם לשאלה. אז א', מה הלאה? מה הלאה מהכלום? כאילו, למה אם אני אבין מאיפה נוצר הכלום, למה אני צריך לשאול עוד משהו בי, כאילו? מה זה משנה שכאילו הכלום נוצר, שאני והשולחן נוצר מאותו מקום, ו... אני אסביר לך. מה השאלה? הוא שואל איך ההבנה שהכל מתהווה מכלום, איך זה יגרום לו לכעוס. נכון? זאת השאלה? לא לכעוס. דוגמה, דוגמה. איך זה יגרום לך לא לפחד? איך זה יגרום לך להיות מאושר? זאת אותו דבר. אותו שאלה. איך ההבנה שהכל אחד, שנוצרתם מאותו דבר, תביא אותך לחוויה טובה. נכון? זאת השאלה? אז אני אענה לך את התשובה. ההבנה שהכל נוצר מאותו דבר, לא תביא אותך לאושר. אני אחדד את העניין. שהכל נוצר, פירושו לפני ואחרי. להבין שהכל נוצר מאותו דבר, זה לא להבין שהכל אחד. כי הכל נוצר, אתה עדיין בתוך זמן. אתה אומר, נכון, פעם הכל היה אחד, ועכשיו זה לא אחד, ועכשיו אני סובל. זה לא פתר לנו כלום. הכל אחד פירושו שכרגע זה אחד. לא שזה נוצר. מה זה כרגע זה אחד? אם כרגע... מה לא הבנת? תסביר. אם אני רב עם מישהו, כי אתה אמרת שברגע שתבין שהכל אחד, כן, אז שתבין שזה אחד. בן אדם, אז כאילו... אז לא באמת יחס עליו, זה יהיה משחק. אם נולדנו מאותו אמא ואבא, אז אני לא... לא, זהו, זה מה שאני אומר לך שלא. עכשיו אני אתן עוד, כי ביקשתי מרבי נחמן, אני אתן. רבי נחמן הסביר, הבעיה שלך היא שאתה זקן. לא רק שלך, זה של כולם. מה הכוונה זקן? זקן הכוונה, אתה חי בתוך זמן. אתה אומר, נולדנו מאותו אבא ואמא, עכשיו אנחנו נפרדים, אז אנחנו רבים. זה נקרא זקן. למה זקן? כי יש אצלך הבדל בין לפני לאחרי. יש לפני היינו אחד. אחרי אנחנו נפרדים. לכן אתה סובל, כי אתה זקן, כי אתה חי בתוך זמן. לא, ההבנה... למה אם אני אבין שאם נולדתי... זהו, זה לא יעזור לך. אם נוצרנו באותו מקום... זה לא יעזור לך, זה מה שאני... אני חוסך לך. אז אני מסביר את מה שאמרתי. אני חוסך לך ואומר לך שגם אם תבין שנוצרת מאותו מקום, זה עדיין אתה תסבול. כי אתה עדיין לא הבנת שזה אחד. אחד פירושו שכרגע זה אחד. לא שנוצרת באותו מקום, שכרגע אתה אחד איתו, לא שנוצרת מתישהו. אתה אמרת שהכל, כולם, עשינו את המדרגות האלה, הגענו לכלום, אז הכלום כאילו הוא החזק מכל ה... נניח. נכון, אז... זה לא סגר את הסיפור. נכון, זהו, זה לא סגר, אבל... אבל מה זה עוזר, כאילו? זה מה שאני אומר לך, שזה לא עוזר, כי זה לא סגר את הסיפור. אוקיי, זה בדיוק מה שהוא שאל אותי קודם. הכלום, כאילו. תתרכז, מה הוא שאל אותי קודם? הוא שאל אותי מה התכלית שלשמה היש מתהווה מהעין, נכון? למה יש את ההתהוות של המציאות מתוך העין? זה משהו מתוך הכלום. מתוך העין. זה מה שהוא שאל, אומר, בהנחה שזה מתוך העין, מה התכלית של זה? לא, זה לא נשאר בעין. ומה עניתי לו? התשובה האמיתית היא שזה אחד. מה זאת אומרת? אחד שאין הבדל בכלל בין העין ליש. אתה חושב שיש קודם עין ואחר כך יש. אז אתה אומר, מה התכלית? אני טוען משהו כזה, שאם אתה תתמקד עד הסוף, ותשאל נגיד מאיפה נוצר העין, לדוגמה, או למה הוא נוצר, או למה מהעין נוצר היש, וכו' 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 וכו', אז בסוף תבין שזה לא שמעין התהווה יש. כי אז זה לא עוזר לך בכלום. זה עדיין אנחנו, מה זה משנה? כאילו זה לא עזר בכלום, זה לא נתן שום דבר. הוא לא נוצר מהיש, זה כאילו הכלום, אפשר להגיד שהוא נוצר מיש. אני רוצה להביא אותך, להבנה שתיצור אצלך חוויה. ההבנה היא שתבין שזה אחד. מה זאת אומרת תבין שזה אחד? שתבין שיש ואין זה אחד. לא שתבין שזה נוצר מאותו דבר. אתה יכול לתת רגע מיום יום? כן. איך זה באמת? כן, אני אתן לך. עכשיו, בוא נגיד שאני אתן לך דוגמה, אתה תהיה מרוצה. לא. מה? לא.
לא, רגע, לא, לא. ביקשת דוגמה, אני אגיד לך דוגמה. אתה תהיה מרוצה, אבל... לא, לא, שנייה, שנייה, אני רוצה להסביר לך. מה זה אם מרוצה? אתה תמלא לך את הרצון... בסדר, בסדר. אוקיי, אם אני אתן לך דוגמה, אתה תגיב בצורה מסוימת, נכון? אם אני אגיד לך שאני לא רוצה לך דוגמה, אתה תחווה אחרת, נכון? זה אומר שיש אצלך הבדל בין יש דוגמה לאין דוגמה. אבל גם באחדות, אמרת שיש נפרדות, וזה אומר שגם בנפרדות אני חס. אז מה ההבדל, כאילו... תקשיב, קודם כל אני מסביר לך מה הכוונה האחדות. אחר כך נבדוק מה קורה בנפרדות ושתיחס. לא אכפת לך מזה עכשיו, בסדר? רק בוא נבין מה זה האחדות. אתה שאלת מה הכוונה אין הבדל בין יש לאין, נכון? אתה רואה קיר דוגמה? אתה פה רואה פיל? אתה חווה, אתה צריך להגיע להבנה שיש פיל ואין פיל ויש קיר ואין קיר, זה אותו דבר. מצד האמת. למה? למה להבין את זה או למה זה ככה? רגע, שנייה, שנייה, שנייה. אם אתה חווה, אתה צריך להגיע להבנה שיש פיל ואין פיל ויש קיר ואין קיר, זה אותו דבר. מצד האמת. למה? למה להבין את זה או למה זה ככה? רגע, שנייה, שנייה, שנייה. אם אתה תצליח להגיע להבנה שיש פה פיל ואין פה פיל בו זמנית, אם אתה תבין את זה, אז לא תוכל לריב יותר עם החברים שלך. כי מה שייך לריב? יש מריבה, אין מריבה, יש צודק, אין צודק, ירק עליי, לא ירק עליי, זה אחד מחד. ועדיין אתה כן רב. אתה, מה אכפת לך מה כן רב? אני אומר לך, אתה, בוא נלך עכשיו על נפרדות. אנחנו לא נריב. תקשיב, תקשיב, אני אסביר לך משהו. יש פה דבר שנקרא שכל מעל השכל. כי זה עכשיו שכל עוד יותר גדול. זה אני גם מבין שזה אחד ואני גם יריב איתו. איך זה יכול להיות? אז חכה, בוא נלך שלב ושלב. אתה מבין אותי שאם תבין כרגע מבחינתך, הדבר הבסיסי ביותר שאתה מבין אותו, זה שיש הבדל בין יש לאין. נכון? יש ואין, זה יש, זה אין. נכון? יש תכלית, אין תכלית. יש שולחן, אין שולחן. נכון? אני טוען שאם אתה תפתח את השכל שלך, אתה תגיע להבנה שאין הבדל בין יש לאין. רגע, בוא נעצור כאן, בוא נעצור כאן, שנייה. אם תגיע להבנה שאין הבדל בין יש לאין, זה... יש לך, אחר כך נשאר לך עוד שאלות? לא, זה הכל. לא, יכול להיות לך עדיין מריבות, בעיות, תלונות, בקשות? לא, זהו. אני במקרה מגלה לך, שתדע לך שהדבר הזה שהאין והיש הוא כל כך גדול, הוא כל כך חזק, שאתה יכול אחר כך אפילו לריב עם מישהו ולחוות את זה כאילו אתה לא רב איתו. כי אין הבדל בין יש מריבה לאין מריבה. ואתה יכול לא לריב עם אף אחד, ואף על פי כן לחוות שאתה רב איתו. אין הבדל בין יש לאין, אבל זה משהו אחר. אבל קודם כל בפשוטו, אם אתה מבין שאין הבדל בין יש לאין, אז מה שייך לריב, לכעוס, מה שייך? רגע, חכה. סבבה, אני מבין שאני מבין שיש באיזה אחד, אז זה לא עם ה... אז נגמר, אז הגעת לשתיקה. זה לא נגמר, כי... איך זה לא? תבין. כדי שהדילמות ימשיכו, חייב להיות הפרדה. כדי שיהיה לך דילמה, חייב שיהיה לך שני מצבים. תבין? עכשיו, אם אתה מבין שיש ואין זה אחד, לא שייך לך יותר התלבטות, שאלות, רצונות. יש ואין זה אחד. סבבה. אוקיי, הבנתי את זה. כן. השאלה הראשונה, הגענו לכלום, נכון? נכון. ואז שואלים מה נוצר לכלום. בר, נגיד, כן. לשם הגענו, כאילו, פעם שעברה. הגענו, השאלה אם אתה הגעת, אבל כאילו, זאת אומרת, לא, השאלה אם אתה באמת חווה את זה? מה זה חווה את זה? אבל לא משנה, בוא נתקדם את זה. אני אתן לך דוגמה. ההבנה הזאת לכשעצמה, לדוגמה אמורה לגרום לך לחוות היעדר בחירה מוחלט. נגיד שעוד לא הבנת את כל המציאות. אבל אני אומר, טוען שההבנה שהכל מתהווה מאותה ישות, ההבנה הזאת כשעצמה אמורה לגרום לך להרגיש שאתה לא שונה מהקיר בשום דבר. אתה כבר חווה את זה? למה אני לא שונה מהקיר? כי שתינו נוצרנו אותו מקום. לא, כי כרגע אתה כי כרגע אתה ביטוי של משהו, אתה לא ישות עצמאית. אתה זרוע מבצעת של... אז מה אתה ביטוי של משהו? אז איך יש לך בחירה? אבל מה הקשר לזה שכאילו... במה אתה שונה מקיר? במה אתה שונה ממנו? תן לי דבר אחד שאתה שונה ממנו. אבל אני רוצה לחדד. מדבר. אה? אבל יכול להיות שהוא מדבר, אני לא שומע. לא, זה ההבדל. אז הנה, זה גם מדבר, הנה, דיבר. הוא עשה רעש. לא. למה לא? כי זה בצלילים כאלה, צלילים אחרים. מה ההבדל? אז הנה זה. לא, זה באמת ההבדל. אם עכשיו אני שותק, אז אין הבדל. אם אני מדבר, יש הבדל, לא באמת. אה? היכולת לדבר. את יודעת שאין לו יכולת? את החלטת שאין לו יכולת? אין לו יכולת לדבר? מאיפה יודעת מה יש לו ביכולת? אני
ורובוט שמדבר, הוא בן אדם? יש הבדל? מי? רובוט. מה היכולת? מה באמת יכולת? יש לכל דבר את כל היכולות. יכולת? לכל דבר יש את היכולת. אתה יכול להוכיח שאין לו יכולת? מוכיח שיש לו. אני יכול להוכיח שיש לו. מאוד פשוט, כי את והוא... שידבר בזכות עצמו, לא מבין... לא, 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 תקשיבי, אנחנו כרגע, השאלה היא לא איך לגרום לו לדבר, השאלה היא אם יש לו יכולת לדבר או לא, נכון? אבל אם אתה רוצה להוכיח לך, אז תוכיח את ההפך. חכי, חכי, אתה רוצה שאני אוכיח לך שהוא יכול, שהקיר יכול לדבר? כן. מאוד פשוט. מישהו יכול להוכיח שהקיר יכול לדבר? מאוד פשוט, בוא נבדוק מה זה נקרא יכול לדבר. מה זה יכול לדבר? מה זה דיבור? דיבור? זה ביטוי של... מה זה דיבור? מה זה? דיבור זה ביטוי של מחשבה. לא, מה, לא, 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 לא ביטוי של מה זה. מה זה בפועל דיבור? אם עכשיו היה מדבר איתך בלי לחשוב, זה היה מספק אותך? אם עכשיו הקיר התחיל לדבר בלי לחשוב. ביטוי זה גלי קול, נו מה. זה גלי קול, נכון? מה זה? זה אטומים שזזים, נכון? משהו כזה, נכון? אה, משהו. כשאני מדברת, אני לא מדברת רק על האקט הוורבלי, האקט עצמי. הוא מדבר? את יודעת שהוא חושב, אולי הוא לא חושב, אולי הוא מדבר בלי לחשוב. מה את יודעת? אני מדבר כדיבור, כדיבור. דיבור זה תנועה של אטומים במרחב הזמן מקום, נכון? זה שינוי במרחב הזמן מקום, נכון? עכשיו, מה ההוכחה שגם הקיר יכול לדבר? כי יש לו את היכולת, מה גורם לך להיות מסוגלת לדבר? החומרים שמהם את עשויה, נכון? הם אלה שמאפשרים לך, התכונות שלך מאפשרות לך לדבר, נכון? החומר שממנו קורצת מאפשר לך לדבר. זאת אומרת ש... עכשיו, מה לעשות שבמקרה גם הקיר עשוי מאותו חומר כמוך? עכשיו נגיד אני לא מדבר. אני יכול לדבר? עכשיו אני מדבר, אבל זה אותו אחד. זה שהוא לא מדבר או שמישהו החליט שהוא לא ידבר, זה לא אומר שהוא לא יכול לדבר, הוא עשוי מאותו חומר, מה את שונה ממנו, במה? אתה ממש אשש. מה? אני ידעתי שתגיד אם הנשמה, זה היה ברור. תקשיבי, תקשיבי. בואי נניח שלך יש נשמה ולקיר אין נשמה. אני מוכן לזרום איתך. יש נפש, אבל אין לו נשמה. מה אכפת לך? אני זורם איתך. תקשיבי. לקיר הוא הכי גרוע. אין לו לא נפש, לא רוח, לא נשמה, לא חיה ולא יחידה. הוא בכלל בתחתית הסולם. ואת יש לך נפש, רוח, נשמה ואת אלוהים בכלל. בסדר? דוגמה. את אלוהים והוא קיר. אבל יש פה דבר אחד. שניכם עשויים אותו דבר. הנשמה שלך והאין נשמה שלו, ומה זה נשמה? לך יש נשמה ולקיר אין נשמה. ומה זה נשמה? החומר שממנו עשוי הנשמה, זה מהחומר הראשון, מהאחדות. וממה עשוי אותו הזה שאין לו נשמה? גם מהאחדות. זה לא, כאילו, באמת את חושבת שיש הבדל בין נשמה לסיגריה? מה ההבדל? אני לא מבינה. לא, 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 זה לא לקטוע, אני חייב להסביר לך, אני רוצה להסביר לו, אני רוצה להסביר לו למה זה לא לקטוע. אני רוצה לחדד את השאלה שלו. כן, אבל שאני רוצה להסביר לו למה זה לא לקטוע. לא, אני שואל הזמן. מה? הזמן. תבין, שנייה, תקשיב, תקשיב. כדי לחוות, אתה צריך להבין בשלמות, בסדר? כדי לחוות, אתה צריך להבין בשלמות את כל המערכת. להבין מה? את כל המציאות, אתה צריך להבין שהכל אחד עד הקצה האחרון. רגע, שנייה. לא, אז אני רוצה להסביר לך את זה. רגע, אני רק רוצה לסיים. עכשיו, כדי להבין שהכל אחד, לשם כך אתה צריך להעמיק את ההבנות הקיימות שלך. לא יכול להיות שתגיד לי, הבנתי שהכל מתהווה מאותו דבר, ואני חושב שיש לי בחירה חופשית, ועכשיו תסביר לי איך להבין מה נוצר הכלום. כדי להבין שהוא אחד עם היש. אני אסביר לך עוד פעם. הדיון שעכשיו אני מדבר איתה, זה דיון הרבה פחות עמוק מההבנה שהכל אחד. אם אותו אתה לא מבין, אתה לא תצליח להבין שהכל אחד. כן מבין, אז מה? אז מה אם הוא ואני עשויים אותו מקום? לא, דוגמה לגבי בחירה, זה מה שאני עכשיו מסביר, לגבי הבחירה החופשית. אני טוען טיעון פשוט, אם אתה הולך ברחוב ואתה חושב שיש לך בחירה חופשית, זה אומר שיש דברים בסיסיים שעוד לא הבנת אותם. אם עוד לא הבנת אותם, איך תבין שהכל אחד? מספיק שאתה מבין, מה שאמרתי עכשיו, הבנת? כן, אבל זה שמישהו יצר אותי. לא, אני לא אמרתי את זה, אני לא עכשיו... מה אתה כן אומר? תקשיב, תקשיב. אל תת... אני עכשיו השאלה לא אם יש לך או אין לך בחירה חופשית. זה מה שאיתה אני מדבר. שתכף נדבר. אני אומר משהו אחר, קודם כל שתבין אותי. אני טוען טיעון, שאם אתה הולך ברחוב ואתה חווה שיש לך בחירה חופשית, זה אומר שעוד לא הבנת דברים יותר בסיסיים לפני שהם מבינים שהכל אחד. עכשיו, אתה יכול להגיד מי אמר שאין לי, אולי לא צריך להבין שאין לי, אולי יש לי. זה שאלה אחרת, אבל אני רק אומר, למה חשוב להביא את הדברים הבסיסיים?
כי אם אתה לא חווה אותם, אז איך אתה רוצה לחוות, להבין ולחוות את הדבר הגדול יותר? אז תקשיב, מה זה לחוות? אני מבין שהרצון שלי זה חלק ממני, נכון? נגיד. לא משנה. ואני זה חלק מהכל פה, אוקיי? מכל המציאות, מכל מה שיש. ויש תופס מקום. אני מבין את זה. אז גם הקיר תופס מקום. אז מה זה משנה? כאילו, מה זה אומר לי? אז מה, זה אומר ש... אני רוצה להביא אותך לחוויה. שאני רוצה אותו דבר? בגלל שזה אותו מקום, אותו... לא, אני רוצה להביא אותך לחוויה של אחדות. קודם כל, לבן מה אנחנו רוצים... זה אומר שאם אני ועושים אותו דבר, זה אומר שאנחנו אחד? לא, זה מה שאני אגיד לך קודם. זה מה שאמרת. לא, זה מה שהבנת שאמרתי. וגם אמרת את זה, אני חוזר לי, בסדר? תסתכל. זה שאתה עשוי מאותו דבר, שימו לב להדגשה, כי הוא תמיד בלפני ואחרי. אנחנו נוצרנו מאותו דבר, קודם היינו אחד, עכשיו אנחנו נפרדים. אתה תמיד בהבנה שקודם זה היה אחד, ועכשיו אנחנו נפרדים. אתה תמיד עושה את הלפני ואחרי. ואני רוצה להביא אותך להבנה שתבין שעכשיו זה אחד. לא שקודם נוצר, לא שקודם היית אחד ועכשיו. מה שאני מנסה לגרום לה להבין, שלמרות שעכשיו זה לא מדבר וזה מדבר, אבל זה כרגע בנוי מאותו אטומים, כרגע. אפשר להמשיך את זה, אתה יכול להסביר. זה מה שאני מסביר לה כרגע. למה הבנתי זה אז כאילו? למה זה עכשיו אחד כאילו, ולא למה זה מוצר? כן, כן, רגע, שנייה, בסדר. אני רק רוצה בשבילך שתבין ברמה המחשבתית. אתה חי בלפני ואחרי. כשאתה חי בלפני זה אחד ואחרי זה נפרד, אז אתה לא חווה את האחד. אני רוצה להביא אותך בסוף להבנה שתבין שכרגע זה אחד. קודם כל הבנת מה שאמרתי עכשיו. עכשיו תגיע, עכשיו תשאל איך אתה גורם לי להבין שעכשיו זה אחד. או מי אמר שעכשיו זה אחד? לא, לא, בסדר, אבל רוצה שהוא יבין, שיבין מה הדרך, מה הלוגיקה פה, בתהליך. הוא מבין שזה פעם היה אחד, או שזה הכל נוצר מאותו דבר, אבל לא מבין שעכשיו זה אחד. הוא אומר, נכון, אלוהים ברא אותי, והחליט שלי יהיה בחירה, הוא ברא אותו והחליט שלו לא יהיה בחירה, ולכן לי יש בחירה, אבל לא יהיה בחירה. הוא לא מבין שעכשיו אלוהים מחליט שזה ידבר, ועכשיו אלוהים מחליט שזה לא ידבר, ולשניהם אין בחירה. הוא אין לו בחירה לדבר, והוא אין לו בחירה לא לדבר. אבל אתה רשות נתונה? לא. לא שלך. יש רשות, לא לך. לאלוהים יש רשות. לך מאיפה יש לך רשות? אתה נראה לי דרך להגיע לזה. נכון. ועכשיו אתה כאילו אומר שזה... מה הדרך שנתת לי לרעה? אתה נראה לי דרך עם הרצון, עם העני. תחקור את זה, לא חקרת מספיק. אבל... אבל... לגבי איך להבין שזה אחד כרגע. לגבי הדרך. אז אם אתה אומר לי להגיע בדרך הזאת, ואז אתה אומר שזה לא נכון, אז... מה לא נכון? לא, אמרתי שמה שהבנת אותי לא נכון. לא, אמרתי שמה שאמרתי. לא, אמרתי שלהגיע לדרך, להבין ממה נוצר כל דבר, כאילו... מה ואז להגיע לאחד. אז זה מה שעשיתי, וזה מה שאתה אומר שזה לא נכון על בדרך הזאת. אני אסביר לך, מה נוצר זה לא הקטע של הנוצר, מה מהווה, אתה יודע מה נוצר? מה מהווה? עזוב, עזוב. אתה יודע, אני אתן לך תשובה פשוטה ממה נוצר הכל. תמיד קיים. לא נוצר משום דבר. השאלה היא לא במה זה נוצר. ומה זה נוצר זה בכלל לא שאלה. זה אף פעם לא נוצר, זה תמיד קיים. אין שאלה למה זה נוצר. אתה רוצה לדעת ממה העולם שלנו נוצר? לא נוצר, תמיד קיים. אה? לא, אז אני מסביר לך שהשאלה היא לא ממה זה נוצר. השאלה היא מה זה. מה זה כרגע, מה זה. רגע, אני רק רוצה להסביר לך שהשאלה היא לא ממה זה נוצר. כי מה זה נוצר? תגיד לא נוצר. וזה פתרנו את השאלה ממה זה נוצר. השאלה היא מה שאני מנסה, כי אתה חי איתי במה זה נוצר, מה היה לפני, מה יש אחרי, כל מה נוצר, מה לפני, אחרי, לפני, אחרי. זה הדרך, אני אומר שזה הדרך שנתת לי, אתה חושב לא נוצר, סבבה, זה לא נוצר. לא, אני אומר לך, השאלה מה נוצר היא בכלל לא שאלה, הפרחה שלה פשוטה, זה לא נוצר. וזה פתרנו את השאלה ממה זה נוצר. זה תמיד קיים, לא אין שאלה מה זה נוצר, זה תמיד קיים. אני מסביר לך את המהות השאלה, גם אתה צריך לשאול ממה זה נוצר. תשאל ממה נוצר, הדרך שנתתי לך לשאול ממה זה נוצר. השאלה ממה זה נוצר אמורה להוביל אותך לשאלה האם זה נוצר? אולי זה לא נוצר? הוא נשאול האם הזמן תמיד היה קיים. הוא תמיד, נכון, נכון, נכון. אני לא יכול באמת לדעת שהוא תמיד היה קיים. כן, אתה יודע שהוא תמיד היה קיים. זה לא יכול לדעת. מאוד פשוט. כי אם תגיד שהוא לא היה קיים, זה אומר שיש לפני הזמן ואחרי הזמן, אז יש לך עוד זמן. מה זה? אם תגיד שהזמן לא תמיד היה קיים, זאת אומרת שהוא לא תמיד היה קיים ועכשיו הוא קיים, נכון? אז יש לפני הזמן ואחרי הזמן. יש לנו עוד זמן, הוא תמיד קיים. הזמן תמיד קיים, הוא לא יכול להיות קיים. כי אם תאמר שהוא לא תמיד קיים, זה אומר שיש לפניו ואחריו, אז הוא תמיד קיים.
אבל תבין, עכשיו אתה אומר משהו אחד, בפעם שעבר אמרת שהזמן נוצר מאין זמן, במקום שלא היה פה זמן, שהיה רק פוטנציאל. לא נוצר, מתהווה. הוא לא יכול להיווצר, תקשיב. זה מה שאתה אמרת. את בסדר, אז אמרת שאני מוסיף לך עוד מידע, זה לא מידע אחד. תקשיב, קודם כל לא משגע אותך, אם היית נורמלי לא הייתי יכול לשגע אותך. קודם כל כעיקרון, אם היית נורמלי לא הייתי יכול לשגע אותך, זה לא אני משגע אותך. קודם כל אתה יודע מה ההמשך של המשפט. עכשיו תסתכל, כעיקרון אמרתי ואני אומר ואני אחזור ואומר, כל מה שאני אומר לך, ההפך שלו המוחלט נכון באותה מידה. בסדר? כל מה שאני אומר לך, כל מה שאמרתי לך, אז לכן אתה לא יכול להגיד לי למה אמרתי לי ככה. לא, אבל אתה נותן לי דרך להגיע לזה. נכון, בתנאי שאתה לך איתה עד סופה. זה לא נכון, אתה סתם כאילו... אני אגלה לך משהו, תקשיב, תקשיב. כדי לשאול ממה נוצר העין, כדי לשאול מה נוצר, איך מתקדמים פה? שואלים, מה זה? כשאתה רוצה לדעת איך זה נוצר, אתה בעצם שואל, מה זה הדבר הזה? השאלה למה אמורה להוביל אותך לשאלה מה? השאלה איך זה נוצר אמורה להוביל אותך לשאלה מה זה? כמו שאתה שואל אותי מה זה רצון, ואז אמרו פה תשוקה וכאלה, זה לא באמת עונה, אתה לא יכול להגיד מה זה משהו. אתה יכול להגיד. תקשיב, עוד פעם, אני רוצה... השאלה למה אמורה להוביל אותך לשאלה מה? השאלה איך זה נוצר אמורה להוביל אותך לשאלה מה זה? כמו שאתה שואל אותי מה זה רצון, ואז אמרו פה תשוקה וכאלה, זה לא באמת עונה, אתה לא יכול להגיד מה זה משהו. אתה יכול להגיד, תקשיב, עוד פעם, אני רוצה להסביר לך. כשאני אומר למישהו, תשאל למה זה ככה, או מה הסיבה שזה ככה, זה לא שפה זה נגמר העניין. העניין הוא שהשאלות האלה יובילו אותו להבין מה זה הדבר הזה, מה זה. ובסוף, בסוף, בסוף הוא יבין שהיש ואין הם אחד. זו שאלה מכווינה. כדי שאתה תוכל לגלות, האם אתה בטוח בוודאות של 100% כי אתה מאמין לי, זאת הבעיה שלך. כי אתה לא בודק, האם אתה בטוח ב100% זמן נוצר מאין זמן? אתה בטוח בזה ב100%? אתה בטוח בזה? אז יפה, אם אתה לא בטוח בזה, אז איך אתה עובר לשאלה הבאה, איך נוצר האין זמן? הרי אתה עוד לא בטוח שהזמן נוצר מאין זמן. אתה כבר רוצה שאני אקדם איתך קדימה, אל תאמין לי, אל תגיד לי, אבל אתה אמרת. לא, אני לא מאמין לך, אבל אני כן בודק ורואה שכל דבר בחיים עשוי משהו ש... לא, נכון, לא, נכון. למה לא נכון? אז אני אגלה לך, כל הדברים חוץ מהזמן והמקום, הם תמיד קיימים. הם לא עשו עם אין זמן, עבדו עליך, הם תמיד קיימים. אני לא מאמין לך. תבדוק, תבדוק. אני כן בודק, וכן ראיתי שזה ככה, אבל אתה לא באמת יכול להגיד... זה שראית, תלמד, זה שראית שכל הדברים הם ככה, זה שכל הדברים שראית הם ככה, זה לא אומר שכל הדברים הם ככה, נכון? זה שכל דבר בעולם עשוי מדבר אחר, זה לא אומר שכל הדברים, יש להם מבנה בסיסי יותר. אולי לא, אולי הזמן והמקום תמיד קיימים, והם לא נוצרו אף פעם. כשאתה תתעמק כדי לגלות את התשובה לשאלה, יש לנו שתי אפשרויות, או שהזמן תמיד קיים, או שהוא נוצר, נכון? דוגמה. כדי למצוא את התשובה לשאלה הזאת, אתה צריך לשאול מה זה זמן. האם, כדי לגלות אם הזמן תמיד קיים, לא צריך לשאול מה זה זמן. וכשאתה תשאל את זה, אז אתה בעצם תבין שהזמן הוא כרגע הוא גם אין זמן. כשאני אומר נוצר, זה רק בשביל שפת הדיבור שלנו. כי אני מדבר איתך בצורה של סיבה ותוצאה. כשאני אומר נוצר, תרכז טוב טוב, כשאני אומר הזמן נוצר, או העולם נברא, או אלוהים עשה, זה רק בשפת הדיבור שלנו של ההפרדה, של הלפני ואחרי. אבל מצד האמת זה לא נוצר, זה לא נברא, זה לא לפני ואחרי, זה אחד כרגע, רק שאני מעביר לך את זה בצורה של לפני ואחרי. אני אומר לך לא נוצר, הזמן לא נוצר. אין זמן בכלל. מה אתה... עזוב את כל זה, מה אתה אומר כאילו... לדעתך הדרך? אמרתי לך, לשאול... אתה צריך להחליט שאתה רוצה להבין את המציאות. ואתה אומר, אני רוצה להבין, שחבר שלי צועק עליי, מה זה אומר? פשוט להבין, אני רוצה להבין מה מניע אותו, כרגע מה מניע אותו, לא מה ברא אותו של שום. כרגע, למה כרגע הוא צועק עליי? עכשיו, שזה בעצם יחבר אותנו לשאלת הבחירה. עכשיו חבר שלך צועק עליך. עכשיו יש פה תמונה. למה יש פה תמונה? דוגמה. למה יש פה תמונה? לא, למה עכשיו יש פה תמונה? יש פה עכשיו תמונה? יש פה תמונה, נכון? אני שואל, למה עכשיו יש פה תמונה? למה עכשיו יש פה תמונה? נו, מה התשובה פשוטה? כי מישהו תלה אותה. אבל זה לא עונה לשאלה למה עכשיו יש פה תמונה. אז
יכל לסילית, לא תכלה ליפול. כי אף אחד לא הוריד אותה מאז. אה? כי עכשיו יש פה תמונה. אבל מה גורם לה עכשיו להיות פה? אז אני אגיד לך מה המדע אני אגיד. אתה מרוכז איתנו? אני אגיד לך מה המדע אני אגיד. המדע אני אגיד, תודה למה יש פה תמונה. כי מישהו תלה אותה, ועד עכשיו לא היה שום שינוי, ועד עכשיו לא היה שום שינוי בחוקי הפיזיקה שיגרמו לה ליפול. אבל זה לא עונה לשאלה. כי מה גורם לכך שעכשיו חוקי הפיזיקה יהיו כפי מה שהם כרגע? אם עכשיו חוקי הפיזיקה יהיו אחרים, האם הייתה פה תמונה? יכול להיות שלא. חוקי הפיזיקה לא אחרים? נשאלתי שאלה. אם עכשיו חוקי הפיזיקה יהיו אחרים, יכול להיות שלא יהיו פה, נכון? אז אני אשאל עוד פעם, למה כרגע יש פה תמונה? כי כרגע חוקי הפיזיקה גורמים לה להיות פה. אבל למה כרגע חוקי הפיזיקה הם כאלה? אתה לא יכול להגיד כי הם היו ככה קודם. בסדר, הם היו ככה קודם. למה עכשיו הם ככה? כי זה חוקי הפיזיקה. אבל למה זה חוקי הפיזיקה? למה כרגע הם ככה? כי כל הזמן זה ככה? למה כל הזמן זה ככה? מי החליט שכל הזמן זה ככה? כי כרגע משהו גורם... אתה שאלת גם בלי שאתה עונה? אתה שאלת למה עכשיו חוקי הפיזיקה הם כמו שהם? ואחר כך שאלת למה? מי גרם להם להיות ככה? זאת אומרת, אתה ממשיך לשאול שאלות בלי לענות גם? אני אומר לך, יש תשובה. אני תכף אגיד לך את התשובה. אוקיי. אני מנסה להבין את התהליך. אני רוצה לחבר. אני מנסה להבין את התהליך שלך, יותר מה שאתה תשובה ספציפית. התהליך הוא, לא, צריך לשאול עד הסוף, עד שהם רוצים תשובה. או עד שאין שאלה, או עד שהם רוצים תשובה. נעשה הפוך. מוצאים תשובה זה לא מספיק טוב, עד שאין שאלה. הבן אדם מניח שהקיר הזה לא מדבר עכשיו, כי חוקי הפיזיקה כרגע לא מדבר, שקיר לא ידבר. ואת מדברת, כי לך כרגע יש נשמה, והתמונה פה, כי כרגע יש פה תמונה, בסדר? אבל מצד האמת, כל המציאות הזאת היא כרגע, היא, מה היא בעצם? היא סידור של אטומים בצורה מסוימת, סידור של אנרגיה בצורה מסוימת, סיור זה... עכשיו, אוקיי, עכשיו, השאלה היא, מה זה בעצם חוקי הפיזיקה? יש חוקי פיזיקה? יש חוקי פיזיקה, שזורקים משהו, זה נופל, נכון? אבל האם באמת החוק עצמו קיים? או שהוא רק מתאר משהו שאנחנו רואים? אנחנו כרגע רואים תהליך, ואנחנו אומרים, זה החוק. כי אם תמיד אנחנו זורקים וזה נופל, אז יש חוק שזה נופל. אבל אם פתאום זה ישתנה, אין חוק, מצד האמת אין חוק. זה מה שקורה בקוונטים. ביחס לתצפיות שלנו, תמיד יש צורה מסוימת של זה. מה שאני בעצם אומר, שאין שום חוקיות בעולם אמיתית. אין חוק. יש כרגע משהו שגורם לתמונה הזאת להיות פה עכשיו, ולזה לשתוק ולא לשבת, והוא לא להבין אותי, ואת לחשוב שיש לך נשמה. יש משהו שגורם לך לחשוב שלך יש נשמה ולקיר אין. מה הסיבה, דוגמה, שאת חושבת שונה ממני, נגיד לגבי הנשמה של הקיר? עכשיו, את יכולה להגיד, כי אני למדתי פה, ואתה למדת שם, אבל זה לא נכון. כי האדם חושב, האדם הוא זקן. הוא חושב שעכשיו זה תוצאה של הרגע הקודם. הוא אומר, ברגע הקודם היה לי רצף אירועים של סיבות כאלה שהובילו אותי לתוצאה הזאת והזאת. ואליעד היה לו סיבות אחרות שהובילו אותו לתוצאה הזאת, אבל זה לא נכון. כי הסיבה היא לא באמת מחייבת את התוצאה. מצד האמת, מי החליט, גם מי, כאילו, בנאמר נגיד, נגיד היום הייתה שריפה, למה הייתה שריפה? אם מישהו הדליק שם אש. אבל זה לא נכון, באותה מידה יכל להדליק ולא ידלק. מה, דווקא מוכרח, אז מה אם זה החוקים? אבל יכול להיות גם אחרת. כאילו, מה מכריח את זה להיות דווקא ככה? האש דלקה כי משהו גרם לה לדלוק באותו רגע שהיא דלקה, לא כי הדליקו אותה. האנשים שמתים עכשיו, הם עכשיו מתים לא כי הם נשרפו באש קודם. כי עכשיו מישהו רוצה שהם יהיו מתים. זה בכלל לא קשור לזה שהם נשרפו. באותה מידה בדיוק יכלה להיות חוקיות אחרת כרגע. מה שאני, אני בעצם מפרק את הזמן. אני, את חוויית הזמן אני משנה. אתה, יש לך חוויית אירועים. מישהו צועק עליך, אתה חווה, הוא צעק עליי בגלל ש, ואני לא רוצה בגלל ש, ואני רוצה ככה, וזה. אבל אם היית יודע שכרגע הזמן מתהווה, לא נוצר, לא שהזמן נוצר, שכרגע הזמן נוצר, מה זאת אומרת כרגע? כרגע הוא מתהווה ממשהו אחר, שאני אומר שהזמן מתהווה, או הזמן הוא אחד עם האין, זאת אומרת שכל מה שיש בעולם כרגע מתהווה, זאת אומרת שהמחשבה שלך, הרצון שלך, זה הכל כרגע נוצר בכלל. זה לא קשור למה שהיה, וזה לא קשור למה שיהיה. אם אתה מבין את זה, לא יכול להיות לך רצון על העתיד. מה לי רצון על העתיד? הרי אני לא מחליט, הרי בעוד רגע יכול להיות בכלל עולם אחר. אתה גם לא אומר מה היה, כי זה לא קשור משל למה שקורה עכשיו. עכשיו, זה נכון שבעולם, כן. אפשר לעבור שלב כאילו ולהגיע
אם אתה מבין את זה. מה אנחנו עושים כדי להבין את זה? מה... מאוד פשוט, אז אני אענה לך. ואם אפשר לעשות את זה, באמת, כאילו, איכשהו להגיע לזה. אני בעדך, תסתכל. התשובה היא שאי אפשר לעבור שלב. אני אסביר לך למה. אי אפשר, אתה רוצה, זה כמו לראות מה יש ב... נגיד, אחרי המאדים. אבל כדי לראות מה יש שם, אתה צריך קודם כל להגיע לשם, אז לראות מה יש שם. כל זמן שאתה לא מבין בשלמות, כפי מה שאתה יכול להבין, את מה שדיברנו עד עכשיו, אתה לא יכול להבין מעבר. אתה יכול, אבל זה לא נתפס כל כך. ואני אומר, זה לא עושה כלום. אתה אמור לנסות, אתה אמור לקחת את כל מה שאתה מבין עד היום, לרשום אותו על פתק ולעצור פה, ולנסות לראות האם כל מה שאני מבין עד עכשיו, האם זה נכון או לא נכון. לפני שאתה רץ קדימה לנסות להבין עוד, עוד דברים, קודם כל תעצור. אפשר לעשות דוגמה אחת פה למשל? כן, אז אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונעשה דוגמה. שוב, אז עוד פעם יהיה לרבי נחמן כמקשור רבי נחמן. רבי נחמן אמר, דע שיש תבונות התורה, זה בסדר, דע שיש תבונות התורה, שכדי שבן אדם יבין את זה, הוא צריך שיהיה לו את כל הון דאלמה. בן אדם צריך שיהיה לו את כל הכסף שבעולם, כדי להבין את השכל הזה. ורבי נחמן אומר, מה זה השכל הזה? מה זאת אומרת שיהיה לו את כל הכסף שבעולם? את כל ההקדמות. יש שכל שהוא כל כך גדול, שכדי להבין אותו, אתה צריך להבין מכלול של דברים. זה לא מספיק להבין רק דבר אחד, אתה צריך להבין, נגיד שאני נותן לך תיאוריה שהזמן נוצר מאין זמן. עכשיו נהפוך את זה, נגיד שהזמן לא נוצר מאין זמן. עכשיו נהפוך את זה עוד פעם, נגיד שהאין זמן נוצר מהזמן. אם אתה רוצה לחוות את האחדות, אתה צריך גם להבין שהזמן נוצר מאין זמן, גם להבין שהזמן לא נוצר מאין זמן, וגם להבין שהאין זמן נוצר מהזמן. רק כשתבין את כל ההקדמות האפשרות, רק אז תבין את האחדות. לכן, כל מה שאני אומר לך, אמרתי לך, גם ההפך שלו נכון. אתה רוצה להיות מאושר? מה אמרתי לך? לעשות כל דבר לשאול למה, נכון? עכשיו נעשה לך הפוך. מה עכשיו? אל תשאל למה. אם אתה תצליח לא לשאול למה בכלל, אתה גם תהיה מאושר. מה שאני בעצם בא לומר, שזה כשאני נותן לך קו חשיבה, אם אתה תלך איתו עד הסוף, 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 אתה בסוף תתחבר לשורש של הכל אחד. אבל בעיקרון אתה צריך את כל זה מכלול. זה לא... כאילו, זה מלא הבנות. תגיד, כל מה שאנחנו מדברים עכשיו, זה בעצם גורם לך להבין טוב יותר את השאלה איך זה נוצר. כדי להגיד דוגמה אמרת לך, ומי אמר שזה נוצר? אולי זה לא נוצר, ומה זה בכלל זמן? מה זה? לא איך זה נוצר, מה זה עכשיו? נוצר לפני 30 שנה, אבל מה זה עכשיו? ומה זה עשוי? מה זה הדבר הזה? מה אחראי לשינויים בזמן? מה אחראי לך? אתה יכול לשאול על משהו, מה זה? כאילו כל דבר שתיקח פה בחדר, אתה תשאל מה זה? כן. אתה לא יכול... מה זה שולחן? שולחן זה עץ. אתה לא יכול להגיד מה זה, כי תמיד יחר עוד מה זה. עד שתגיע לסוף. לא, אני אומר לך, כן, כן, זה כל הקטע. בוא נעשה דוגמה אולי. הנה, שולחן. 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 שולחן/קיר והבן אדם, כדי שנחבר לך את זה לזה, בסדר? מה זה בן אדם, או מה זה קיר? מה בא לך? אתה בוא, אתה תבחר. זה ההבנה כשאמרתי לך, תן לי דוגמה, ותלך עם זה... עד הסוף. מחקירה, זה לא שאתה עושה עכשיו? אתה, עוד פעם, אל תנסה לתפוס אותי. בעיקרון אתה צריך להגיע להבנה של המציאות. זה לא נורא, אני כן מאמין לך, כי אני כן... מי אתה מאמין? אתה כאן, כי אתה מניח, הנחה. לא, שנייה. אני מאמין לך בדרך שאתה אומר לי לבדוק. אוקיי. כי אם הייתי מאמין לך, כאילו, למה הולך לאסלאם או לדת? אני מאמין לך בדרך, כאילו. אוקיי. אז אני בודק את הדרך. אני אומר, זה הדרך שאתה אומר לי לקחת ולבדוק, מה שנעשה אחר? כן, אם אנחנו עושים את זה עכשיו, זה חלק מהדרך. זה תלוי לאיפה נעמיק, ואיזה צורה נשאל את השאלות, ואיך נשאל אותן, ואיך נשיב עליהן, ואיך נקבל את התשובות, האם התשובה נכונה, האם התשובה לא נכונה, איך נבחן את התשובות. תבין, זה תהליך, זה הבנה. בוא נגיד מה את רוצה שנבחר, לנתח את השולחן או אותך, או את הבן אדם. אותך, אוקיי, מי את? את אומרת, אני מדברת, דוגמה, אוקיי? יש לי בחירה, נכון? הרשות נתונה, בסדר? יאללה, מי את? מה זה, מה את רוצה שנבדוק? בואי נגיד, ניקח את הנושא ש... תגיד, תבחי, את נושא, את הדיבור, מה שלך מדיבור, מרצון, מה שבא לך. נו? נושא של הבחירה החופשית, כי זה הכי מעניין. בוא. כן, יש לך בחירה חופשית? כן. תני דוגמה, תסבירי, תראי לי מתי יש לך בחירה חופשית, במה? אני עכשיו בחרתי בין אורגיות, התלבטתי, לקחתי אחת מהן, שתי נראו לי. בוא נעשה לך את זה יותר טוב, בחרת או שעכשיו את בוחרת? גם עכשיו את בוחרת.
אז בואי נלך, בואי נזרום איתך, בואי נזרום איתך, בואי נזרום איתך, יאללה, בחרת, היו לך שתי עוגיות, ומה עשית? בחרתי אחת. אחת. שתי נראו לי. בסדר, בסדר, למה? קצת יותר... לא, לא, כן. מה זה אומר? עכשיו, שאלה, היו לך שתיים, נכון? לקחת אחת, נכון? למה לקחת את זאת ולא את זאת? כי ברגע מסוים הבנתי שאין שום הבדל ביניהם. עכשיו, שימי לב. לא משנה. היה סיבה, אני אשאל שאלה פשוטה. האם היה סיבה למה לקחת את זה ולא את זה? אם הייתה סיבה? כן. לא. בנקודת הבחירה כבר לא הייתה סיבה. לא, מה גרם לך לבחור? אני שואל, לפני שבחרת. כאילו, את בחרת, מה זאת אומרת בחרת? את לקחת את זה ולא את זה. נכון? אני גם בחרת, אני בחרתי את זה ולא את זה. עכשיו אני סביב, מה קרה רגע אחד לפני כן? אז בוא נגיד לך. לא, לא, לא צריך, לא, אין איזה משמעות. אני רוצה עוד עוגה. אז תגיד, אני גם רוצה עוד עוגה, אבל אני באתי, נכון? כן. אני באתי, הסתכלתי על עוגיות. אני עכשיו בא, בוא נדבר על עכשיו. עכשיו, עכשיו הגעתי, עכשיו אני באה לבחור. כן, לפי מה את בוחרת? יש פה שתי עוגיות, אני מסתכלת עליהן בהבזק של מחשבה, אוקיי? באה לי עוגיה עסיסית, זו קטנה מדי, זו גדולה מדי, זו סבבה, אני אקח את הגדולה. אז זאת אומרת שהסיבה שאת לוקחת את הגדולה זה כי יותר עסיסית. כן, כי באה לי יותר עוגיה. עכשיו, זה שהיא יותר עסיסית, האם זה מחייב אותך לבחור אותה, או שאת יכולה להגיד, למרות שהיא יותר עסיסית, אני לא רוצה לבחור אותה. תתרכזי טוב טוב במה שאני שואל. אני עכשיו שואל עוד פעם. את אומרת, אני רוצה אותה, כי היא יותר עסיסית. נכון. בואי נתן לך דוגמה יותר פשוטה. רוצה שנחדד את זה, נקצין את זה. יש אש, ואת בורחת מהאש. זאת אומרת, אני בוחרת לברוח מהאש. את רוצה שזה, או שאת רוצה לדבר על הוגיה? מה שבא? על הוגיה. שאלה על הוגיה. בסדר, אני רוצה להקצין, זה כאילו ברור שהוא... לא, לא, בוא נשאלה. מה נשאלה על הוגיה? על הוגיה, אין בעיה. אותו דבר, לא? אותו דבר, אני רציתי להקצין. לא, צריך. בסדר, בסדר, על הוגיה. בסדר, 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 בסדר. בסדר, אני בעדך. עכשיו, ההוגיה הזאת יותר עסיסית, ואת לוקחת אותה. זאת אומרת, שהעברה לך בראש מחשבה, רגע, אני רוצה לאכול דבר יותר טעים, וזה נראה לי יותר טעים, אז אני לוקחת את זה. יותר גדול. יותר גדול, לא משהו, יותר גדול. עכשיו, האם את יכולת להתנגד לסיבה הזאת או לא? יכולת להגיד, אני שוב תחדד. זאת אומרת, היה לנו משהו שגרם לך לעשות. זאת אומרת, כביכול, עכשיו אני שואל שאלה, האם את יכולת להתנגד למחשבה שאומרת לך, תקשיבי, זה יותר גדול, כאילו, האם... האם זה שחשבת שזה יותר גדול, האם זה... כשדברתי בין שתיהן, אוקיי? אני רק חייב לחדד את השאלה. האם זה שראית שזה יותר גדול, האם זה חייב אותך לבחור את החתיכה היותר גדולה? לא חייב? לא. אז למה בחרת אותה? אז אני אומרת, המחשבה הייתה, הבחירה הייתה שם. כן. עכשיו, אם הייתי הולכת עם המחשבה, עם הרצון, לצורך העניין, שבא ואומר, אני רוצה, הרצון שלי עכשיו בוחר את הגדול יותר, סביר להניח שהרצון היה מנחה אותי, והייתי לוקחת את העוגיה הגדולה יותר. אוקיי? אוקיי, אני לא מבין מה את עונה למה שאני שאלתי. אני שואל שאלה. כן, אז אני עונה לך על התשובה. נו. אני עונה לך כבר את ה... לא, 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 תעני לי למה שאני שאלתי. אז אני עונה לך. אתה שאלת לצורך העניין אם השאלה הזו שאלת, האם לבחור את העוגיה הגדולה יותר או העוגיה הקטנה יותר, האם מחייבת? לא, לא שאלתי את זה. את רואה, לכן זה טוב שדיברנו מה השאלה. שאלתי משהו אחר. את אמרת שהסיבה שבחרת את העוגיה הזאת ולא את העוגיה הזאת, זה בגלל שהיא נראתה לך, אחת מעוגיות נראתה לך יותר עסיסית, וזה התאים לרצון שלך, נכון? אז אני שאלתי, האם זה שהעוגיה נראתה לך יותר עסיסית וזה התאים לרצון שלך, האם זה הכריח אותך לבחור את העוגיה היותר עסיסית או לא? במקרה שלי לא. אז זה יקרה שאלה, אבל... במקרה שלי לא. לא, אוקיי. למה? כי בנקודה... לא משנה לי למה, מה אכפת לך למה? אבל לא אכפת לי למה. אבל זה חשוב לדעת. לא, אבל זה לא משנה בשביל התהליך, מה אכפת לי למה? למה ככה? כי את יכולה להתגבר על זה. אז לא. אז אני יכולה להתגבר על זה. זאת אומרת שלמרות שזה היה יותר עסיסי, יכול להגיד, אני אף על פי כן אני לא רוצה, אני רוצה את הקטן יותר, נכון? נכון. אז למה בחרת את היותר גדול? אם באמת יכול להתגבר על זה, אז למה בחרת יותר גדול? אז אני לא בחרתי יותר גדול. זה מה שאני ניסיתי להגיד. אז תסבירי, אז לא בחרת יותר גדול. אמרת, דיברנו על אפשרות הבחירה, נכון? כן. לא, לא על אפשרות הבחירה. ברור שכל אחד חווה שיש לו בחירה. את חווית שיש לך בחירה. נכון. לא מתווכחים על זה שחווית. נכון. אנחנו שואלים האם ברמה האובייקטיבית באמת הייתה לך בחירה. כן. אז אני שואל איפה, אז את אומרת שאת ברמה האובייקטיבית, את בחרת אם לקחת את הקטן יותר גדול. נכון, יכול להיות נכון. ואני שואל, ואני שאלתי, האם הסיבה הזאת חייבה אותך לבחור את הגדול? ואת אמרת, שלא. למה אמרת שלא? כי את יודעת שאם היא חייבה אותך, אז לא היה לך בחירה, נכון? נכון.
יפה, ואז אני אומר, אם היא לא חייבה אותך, אז למה בכל זאת בחרת אותה? אבל אמרת שזה הבחירה, אז תתני לי דוגמה למקרה, לא הבנתי, אבל אמרת שיש לך שבחרת. אז תסבירי, אז תסבירי. כן, תסבירי, תסבירי, כן, בואי נבין. יש לי את החוויה, באותה שנייה שבאתי לבחור, כי הייתה לי זכות הבחירה, לבחור בין הגדול לבין הקטן, הרצון רצה גדול, אבל באותו רגע של החלטה, ההבנה שלי הייתה שזה לא משנה. מה, אז זאת אומרת, אין הבדל בין הגדול. אז אל תלכי לסחור סחור. בסוף למה בחרת את הגדול או את הקטן? בסוף לא הייתה שום החלטה לבחירה, לקחתי... אז אקראי, אז אל תסדר, אז אל תגידי לי, עסיסי לא עסיסי. את בחרת, בהתחלה היה לך תהליכים בראש, בסוף בחרת בחירה אקראית. נכון. יפה. זאת אומרת שאת לא באמת בחרת. זה היה אקראי בכלל. נכון. אז לא בחרת. אז איפה היה לך בחירה? זאת יכולת בלבולים. את יש לך יכולת לבחור, שאלתי אותך איפה. אמרת לי, הנה, אני יכולה לבחור את זה או את זה. נכון. אז, אני, אז בסוף הגענו למסקנה, כי את אומרת, יכולת לבחור, אבל לא בחרתי. זה, אתה הבנתי, אתה אמרת משהו אחר, אמרת, תקשיב, יש לי יכולת לבחור, אני אראה לך דוגמה שהיה לי יכולת לבחור, אבל בפועל שתדע לך ששם לא השתמשתי ביכולת הבחירה, כי זה היה קרי. נכון. יפה, הבנו. אוקיי. לא, כדי חשב, אוקיי, אז עכשיו אני שאלת לך את השאלה עוד פעם. תתני לי דוגמה לדבר שאת כן בוחרת, לא שיכולת לבחור ולא בחרת, זה אקראי. בחרת תורגיה, הלכת עכשיו... לא, לא, היא אומרת שהיא לא באמת בחרה. עכשיו היא בוחרת, נניח היא בוחרת. עכשיו את בוחרת לשבת על הכיסא. כן. נכון? בוחרת לשבת? יש לך בחירה לשבת או לא לשבת? כן. יפה. מה את בוחרת? מה האפשרויות שלך שאת בוחרת ביניהם? לעמוד. או לעמוד או לשבת. נכון. את יושבת. למה את יושבת? אני יושבת, כי הסיטואציה היא שכולם יושבים. אז מה? לא אוכלי לשבת. אוקיי. אני מעדיפה לשבת. האם רשימת הסיבות הזאת מחייבת אותך לשבת? אני כנראה לא מבינה מה זה דבר שאתה אומר מחייבת. האם זה שכולם יושבים זה מחייב גם אותך לשבת? לא. אז למה את יושבת? כי יש לי רצונות לשבת. למה יש לך רצונות לשבת? כי... את כרגע, בוא נלך על הרגע, כרגע את יושבת, כרגע את בוחרת לשבת. Okay. למה כרגע את בוחרת לשבת? האם יש משהו שגורם לך לרצות כרגע לשבת? אין מחשבה ש... אז את לא בוחרת כרגע לשבת, זה קורה מעצמו. בוחרת כרגע שאין בחירה כאילו? כן. שזה שכל פשוט. אתה לא מבין אותו, איך תבין שהכל אחד? אז איך תהיה בחירה? אין בחירה. שתהיה אלוהים יהיה לך בחירה, תגלה שבמקרה יש לך. עכשיו אנחנו על איזה שם. תסביר אותי, עכשיו עוד פעם התחלנו לקיימת לגמרי. תראי לי, אוקיי, טוב, טוב, טוב. אם אתה שואל אותי, בואי תבחרי, אני אבחר. ברור שאני יושבת. בסדר, בכיף. ברור שאני יושבת, רגע, אתה יודע, אבל אני לא משקיעה מחשבה או החלטה בכל דבר שאני עושה, אבל יש לי את היכולת לבחור. אז אני טוען שאין לך את היכולת, ולא רק זה, אני גם טוען שאף פעם לא בחרת שום דבר. אבל עכשיו אני בוחרת לעמוד, אז מה זה אומר? שנייה, רגע, שנייה. אני טוען שאף פעם לא בחרת שום דבר. בסדר? ואני יוכיח לך את זה. אני אומר, תראי לי פעם אחת שבחרת משהו. אני גם יכול להוכיח לך שגם... יכולה לעשות לי, את יכולה לעשות לי לוגיקה, להגיד לי, לא. יש לי יכולת ואף פעם לא בחרתי. אז אתה תכף סיטואציה של בחירה, אוקיי? הייתי עצמאית לא מזמן, הגישו לי הצעת עבודה מסוימת, הציעו לי להיות שכירה. התלבטתי חודש שנים, להיות, להישאר עצמאית או להיות שכירה? ובסוף בחרת, מה בחרת? בסוף בחרתי להיות שכירה. כן, את בחרת את זה להיות שכירה? כן. למה בחרת להיות שכירה? היו לי הרבה שיקולים. יפה, האם השיקולים האלה חייבו אותך לבחור להיות שכירה או לא? כן. הם חייבו אותך? כן. יכולת להתנגד להם? אני לא מבינה את ה... מאוד פשוט, עכשיו היה לך שיקול להיות שכירה, היה לך רשימת שיקולים בעד להיות שכירה, נכון? נכון. האם השיקולים האלה הכריחו אותך להיות שכירה, או שיכולת להגיד, למרות זה אני רוצה להיות עצמאית? יכולתי. זאת אומרת שהייתה לי בחירה על הבחירה. אם בחרתי לצורך העניין, יכולתי גם לבחור, להישאר... נכון, למרות השיקולים. נכון, למרות השיקולים. אז אם למרות השיקולים יכולת לבחור להישאר עצמאית, אז למה בכל זאת בחרת להיות שכירה? הרי השיקולים לא באמת, הם חייבו אותך, כי אמרת שלמרות השיקולים יכולת להתנגד אליהם. את לא הבנת השאלה? בסופו של דבר, אם אתה תחשוב בצורה כזו, כן? אני לא חושב בשום צורה, לא אכפת לי איך, אז לא תעשה כלום. אני אומרת לצורך הדיון, כן, לא כן. מרתתן, כן, אני אומרת, כן, אני, לא. אם כן. אני אחשוב בצורה כזו, שכל פעם יפריח את עצמי כל הזמן, כן, מה יקרה? אני לא אחליט. אז אל תחליטי, אבל זה לא, אבל לא נושא השיחה עכשיו, עכשיו נושא השיחה. זה מה שזה, כי אם אני אעבור לנקודה שבה, האם זה נושא השיחה? להיות שכירה, כן. וכל השיקולים שנמצאים שם, הם נמצאים, ואז אתה אומר, רגע, זה גם יכול להיות שלא להיות, נכון? אני לא יודע, יכול להיות שאני אגיד לא, זה מחייב אותי להיות. אבל התקבלה החלטה.
אני שואל, כשאת בחרת, בחרת בגלל סיבות. נכון. האם הסיבות האלה הכריחו אותך לבחור כן או לא? כן, הייתי חייבת לבחור. אז אם היית חייבת לבחור את זה, זה אומר שלא בחרת את זה, זה משהו הכריח אותך. זה לא בחירה. תבין, אני אפשט לך את זה בצורה לוגית פשוטה, אני אפשט לך את זה, אני אפשט לך את זה בצורה... יכולתי להישאר. עוד פעם, את חווית שאת בוחרת. אני אסביר לך מה זה בחירה. כאשר את חווה רצון, ואחר כך את עושה אותו, אז את אומרת, אני בוחרת את זה. אם עכשיו מישהו בא להרביץ לך, ואת חווה שאת לא רוצה, ואחר כך את חווה שמרביצים לך, את אומרת, אני לא בוחרת את זה. יש זמן, צייר זמן. בזמן הזה יש אירועים, יש את התודעה שלך שקיימת בציר הזמן. יש משהו שגורם לך לרצות לאכול, ויש משהו שגורם לך לחוות אכילה, לאכול. כאשר את ברגע אחד רוצה לאכול, וברגע שני אוכלת, את חווה שאת בחרת. הרצף, כאשר, מה זה בחירה? אם היה לך רק רגע אחד, היית קיימת רגע, היה לך בחירה על משהו? אני עוד לא רציתי, איך בחרתי, נכון? זאת אומרת, נכון? אם היא קיימת רק רגע אחד, היה לך בחירה על משהו? עוד אין לך רצון, זאת אומרת, לא רציתי כלום. רוצה לאכול, ברגע שני אוכלת, את חווה שאת בחרת. הרצף, כאשר, מה זה בחירה? אם היה לך רק רגע אחד, היית קיימת רגע, היה לך בחירה על משהו? אני עוד לא רציתי, איך בחרתי, נכון? זאת אומרת, נכון? אם היא קיימת רק רגע אחד, היה לך בחירה על משהו? עוד אין לך רצון, זאת אומרת, לא רציתי כלום. זה עכשיו נוצר, איך בחרתי? הבחירה היא בסך הכל משהו שקורה בגלל שיש לך זיכרון שקודם רצית ועכשיו את עושה. אומרת, אם אני רציתי, עכשיו זה קורה, כנראה שבחרתי. אבל לא. אז בעצם מה אתה אומר לגבי החלטה להיות שכירה? מה זה אומר? אני אומר משהו לוגיק, נגיד לך משהו בלוגיקה מאוד פשוט. כל תוצאה, יש רק שתי אפשרויות. או שיש לה סיבה או שאין לה סיבה, נכון? כל תוצאה, כל אירוע, יש לו רק שתי אפשרויות, או שיש לו סיבה או שאין לו סיבה, נכון? כשאת בוחרת להתפטר או נגיד להיות עצמאית או שכירה, שזה רק שתי אפשרויות. או שהיה סיבה למזכה או שלא היה סיבה, נכון? אם לא היה סיבה, אז זה אקראי. ואם זה אקראי, אז אתה לא חגיד אני בחרתי. זה תהליך אקראי שקרה. ואם היה סיבה שהכריחה את זה לקרות, את גם לא בחר, כי היה סיבה שהכריחה את זה לקרות. יש בתוכך מנגנון שמחליט לך מה אתה עשי. ואת לא שולטת בו. מי שמחליט לך אם לשבת עכשיו או לקום, זה הרצון שלך. ואת לא שולטת בו. את יודעת למה את לא שולטת? בסופו של דבר, כל מה שאת עושה, זה כי את רוצה. נכון? סובב מפה, משם, כי ככה רציתי. אבל, זאת אומרת, מי בסוף מחליט מה תעשי? הרצון. אבל הרצון שלך הוא בשליטתך? את מבינה מה אני אומר? כל מה שאת עושה, איך שלא תסובבי את זה, כשאת רוצה ועושה, זה בחירה. כשאת לא רוצה ועושה, זה לא בחירה. נכון? אם את מבינה אותי? מה זה נקרא בחירה? שאומרת, אני רוצה, אני עושה, אני בוחרת. אני בוחרת אם לעשות או לא לעשות. אבל את כפופה לרצון שלך. את לא יכולה לעשות אחרת ממנו. האם את יכולה לבחור אחרת מהרצון שלך? כן. איך? על ידי רצון אחר. מה את צריכה לעשות כדי לעשות הפוך? דוגמה, נגיד שאת רוצה לאכול עוגה, את אומרת, לא, זה משמין. אני אבחר הפוך מהרצון שלי, נכון? והרצון זה לא היא? נגיד שאת רוצה עוגה, את רוצה לאכול עוגה, ואת אומרת, לא, אני יכולה לבחור לעשות הפוך. אני רוצה לאכול עוגה, אני אבחר לא לאכול עוגה. הנה, אני בוחרת הפוך מהרצון. אבל זה לא נכון, כי יש לך רצון אחר. שאומר לך, אל תאכלי עוגה. את רק יו-יו. יש לך פעם אחת מישהו מתעלל בך, אומר לך, איך אלוהים מתעלל בך? הוא אומר, בוא נגרום לה לרצות לאכול עוגה, אחר כך נגרום לה לא לרצות לאכול עוגה, ואז היא תסבול פעמיים. מה זה הרצון? אה? מה זה הרצון? מי זה? משהו בתוכך שגורם לך לרצות. זה לא אתה? זה שאלה טובה. זה שאלה אחרת, שנייה, מה קודם תבין איך? זה בדיוק מה שאתה אומר לה. אתה אומר לה, זה לא את, זה משהו בך. בוא נבדוק אם זה יהיה או לא יהיה. חכי, חכי, אנחנו נבדוק אם זה יהיה או לא יהיה. למה תהיה עכשיו מהרצון לקבל לזה? למה קשור רצון לקבל? עזוב רצון לקבל. אני מדבר עכשיו על נושא של הרצון. כאשר את רוצה לאכול עוגה, ואת לא אוכלת עוגה, את אומרת, הנה, אני בחרתי לא לאכול עוגה. לא, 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 לא. יש משהו שגרם לך לרצות לא לאכול עוגה. בתוכך רצון, זה כמו יד ימין ויד שמאל. נגמו שתי בובות שרבות. מי מנצח? מי שהבימה החליט שנצח. זה לא תולי בבובה. במה? הבימאי. מי הבימאי? זה שאלה אחרת. אבל אני רוצה להבין שתביני שאת לא הבימאי. את לא יכולה להיות הבימאי. את כפופה לרצון שלך.
אם אלוהים ירצה, את תעלי לגג ותקפצי, ואם הוא לא ירצה, את ממש תרצי ולא תוכלי לעשות את זה. אין לך בחירה, לא תלוי בך. איך היא לנו מהרצון שלה לאלוהים? סתם אלוהים, עזבית, כאילו אלוהים הכוונה משהו חיצוני לה. את יכולה להגיד, הכוח הקראי שמנהל את היקום. אם אין לנו בחירה. שנייה, תקראי לזה הטבע, תקראי לזה הדטרמיניסטיות. מה? מה זה הדבר בי שרוצה? זה לא אני? את עושה לפי מה שאת רוצה. פעם שאלו את רבי נחמן, מה זה הבחירה החופשית שיש לאדם? הוא אמר, אם אתה רוצה אתה עושה, אם אתה לא רוצה אתה לא עושה. אבל זה אומר שאין לך בחירה, כי אתה תלוי ברצון שלך. אתה לא יכול לעשות או לא לעשות בלי רצון. אתה כפוף לרצון. עכשיו השאלה היא, האם הרצון שלך בשליטתך? אבל מה לעשות שכדי שהוא יהיה בשליטתך, אתה גם צריך רצון. רצון לשלוט מה? והוא אומר, אני יכול לשלוט ברצון שלי. כדי לשלוט ברצון שלך, אתה צריך רצון לשלוט ברצון. אתה לא מניע את עצמך, את מניע את הרצון של עצמך, את מחליטה מה לרצות. לא, יש פתאום רצון, ואז... אין לו רצון, את פועלת לפיו, את רובוט. מה את שונה מרובוט? במה? מה, שפה רואים את הכפתורים, פה לא רואים את הכפתורים, מה ההבדל? בצורה? אתה אומר שאנחנו... בוא נבדוק, אני לא אומר, אני בודק. אני לא מסכימה. למה? ברור שאת לא מסכימה, אם מסכימה, לא הייתי אומר שאת לא מסכימה, אבל אנחנו בודקים. מה האמת, במה את שונה? מה ההבדל בערב עם רובוט שזז פה? דוגמה, זה פלאפון, נכון? פלאפון? פלאפון מצלצל. זה רובוט שעושה פעולה, נכון? אני אומר לך שיש לו בחירה אם לצלצל או לא לצלצל. אולי זה נכון, אולי הוא בוחר אם לצלצל או לא. אבל לא, הוא לא. את יכולה להוכיח שאין לו בחירה, אני אומר לך שזה ישות תבונית שהיא מחליטה אם לקבל שיחות או לא לקבל שיחות. יכולה להוכיח שלא? איזה מדעית? אז למה את חושבת, למה את חושבת שאין לזה בחירה? כי לימדו אותך, שתדעי לך, את יודעת, זה, יש עכשיו בשמיים לוויין, שיש שם איזה מערכת חשמלית, שכשעושים ככה, קורה ככה, מה זה מפעיל אותו? זאת אומרת, שאם הוא מלמדים אותך, עכשיו שזה חיזר, שמפעיל אותך, אני אומר, כן, גם לי אין בחירה. מה ההבדל? שזה לימדו אותך וזה לא לימדו אותך. זה ההבדל, זה העניין. לזה יש לשמה, לך יש רק נפש. לא, מה זה החרטוט הזה? זה שטויות, זה שטויות, מה שמסביר לך זה שטויות. ילד קטן, שלא מלמדים אותו את זה, מבחינתו יש בחירה ואין בחירה למשהו, אין אצלו הבדל, מבחינתו לשולחן זה כואב. הברירת מחדל הטבעית של האדם, שאין הבדל בין שולחן לכיסא לבין אדם. לאבובה זה כואב, לשולחן זה כואב, למה אתה מרביץ לקיר, זה אין לו. אבל לא, זה נפש, זה דומם, זה צומח, הם בלבלים את המוח. עכשיו זה נכון שבעולם שלנו אנחנו כאילו מגדירים את הזה, אבל זה לא... מצד האמת זה לא נכון. בואי נבדוק. אנחנו בודקים, זה מה שאנחנו עושים. כן, אז אני לקחתי את נושא הבחירה. רגע, בואו נמשיך עם הרצון. זה משהו שנראה לי הלך. אני אתן לכם את זה מאוד כיוון, תבינו. כל דבר, ואתה יכול... זה. כל דבר בעולם הוא תת... תתרכזו. כל דבר בעולם... הוא תת תהליך של תהליך אחר גדול יותר. האם זה נכון או לא נכון? כל דבר, כל אירוע שקורה בעולם הוא חלק מרצף אירועים כללי. נכון? עכשיו, בן אדם אומר, אני הולך, הנה, אני הלכתי, בחרתי. לא, אבל אתה חלק ממשהו גדול יותר, חלק מאיזה סרט גדול יותר, חלק מתהליך גדול יותר. כמו שאתה דוגמה עם היד והאצבע, דוגמה טובה. איזה דוגמה? שהיד... עם האצבע שהיא עושה, אבל היא חלק מהיד. מה הוא אומר? הוא אומר, היד היא גם יד, האצבע היא גם אצבע, אבל היא גם, עכשיו, זה אצבע, זה יד, זה אטומים, זה אליעד, זה הרבה דברים בו זמנית, כרגע. עכשיו, שאת הולכת, את אומרת, אני הולכת, ואני עושה, ואני בוחרת. אבל מה זה בחירה בתכלס? בחירה זה בסך הכל חוויה. מה זה חוויה? רצף של, זה בסך הכל גלים חשמליים במוח. מה זה בחירה? זה רק תחושה. לא מעבר לתחושה. מה זה בחירה? עכשיו, השאלה היא ברמה אובייקטיבית אם יש לך או אין לך, לא מה התחושה, מה אכפת לו אם את מרגישה שיש לך או אין לך, השאלה מה האמת. והתשובה היא פשוטה. אם משהו מניע אותך, אז אין לך בחירה. ואת יודעת שמשהו מניע אותך. למה? כי את לא מניע את עצמך. את גורמת לעצמך להיות קיימת. התודעה שלך, כאשר את אומרת את המילה אני, אני רוצה, עושה, נכון? אני בחרתי, אני. מה זה אני? מה זה נשמה? בסדר? מה זה נשמה? אני אגיד שאת זה הנשמה. עכשיו, מה זה אני? מה זה אומר? מה זה הדבר הזה?
את יש לי, את יכולה להיות בטוחה שהאני הזה שאומר אני ואני ואני שהוא יהיה קיים בעוד 3 דקות, מה גורם לאני הזה להיות קיים? מה זה האני הזה? מה? הוא לא רלוונטי אם הוא יקיים בעוד 3 דקות. לא, לא שאלתי אם זה רלוונטי או לא רלוונטי. שאלתי אם היא בטוחה? לא. למה את לא בטוחה? כי לא את גורמת לעצמך לחיות את עצמך. יש משהו שגורם לך להיות קיימת כתודעה כרגע, וגורם לתודעה הזאת לחוות כרגע רצון, וגורם לרצון הזה כרגע להיות רצון מסוים, וגורם לתודעה שלך לחוות שאת עושה משהו מסוים, או שקורה לך משהו מסוים. אפילו האני שלך הוא לא באמת משהו. זה כמו שיש שולחן, יש אני, יש נשמה, אין הבדל. יש משהו שמחליט שזה יהיה שולחן, וזה יהיה כיסא, וזה יהיה נשמה, וזה יהיה ליד, זה הכל, זה לא שונה. מה ההבדל? כרגע מחליט. שאלה? כן. אז שאלת, התחלת את החקירה הזאת, אם יש לה בחירה, אם זה מחייב אותה סיבות שזה יהיה ככה או לא ככה, אז לא משנה בחירה. נכון. אוקיי. עוד לא הבנו, הבנו כבר? אתה הבנת? בטוח. רגע, אתה יודע מה הוכחה שהוא לא הבין? שאין בחירה? משהו בדיבור שלו. לא. אם היית מבין שאין בחירה, אם היית מבין, מה, רוצה לשאול שאלה משהו? אם היית מבין שאין בחירה, לא היית שואל אותי עכשיו את השאלה. דרך אגב, גם מה שאני אומר עכשיו זה לא נכון. אבל שימו לב להיבט ההפוך. אם עכשיו הוא היה מבין באמת שאין בחירה, הוא לא היה שואל שאלה. למה הוא שואל שאלה? כי הוא רוצה לקבל מידע. אבל אם הוא מבין שאין בחירה, ושמה שיקרה איתו בעוד רגע, תלוי במה אלוהים ירצה שיקרה איתו בעוד רגע, אז למה אתה שואל אותי? מה זה משנה בכלל? אתה הבנת אותי? אם באמת היית חושב שאין בחירה, לא היית עושה שום דבר בשביל הרגע הבא. ברור שצריך לקבל מידע, ברור שצריך לקבל מידע ולא היית בתוך 100%. אז זה לא, שאלתי אם אתה ב-100%, אז לא, אם באמת הבנת שאין בחירה, אז היית אמור להרגיש את זה. זהו, פה זה נגמר, כאילו לקחת 20,000 דברים בחיים ולשאול אם הסיבות האלה מחייבות אותי, אין בחירה, זהו, נגמר. אני אומר לך, אתה רוצה לדעת מה קורה אחרי אין בחירה? מה עושים? כאילו, זה לא... אני אמרתי לך. זה לא הבנת, זה לעצור. נכון, לעצור. אתה צריך לקחת את הידע הקיים, הקיים שלך, ולאמת אותו. אז אתה אומר שאתה אמרת שיש הקדמות, נכון? נכון. אז... הבנות, הבנות. אתה אומר שההבנות, אתה אומר שההבנה הזאת הייתה אמורה להספיק. לא, הקדמה אחת לא יכולה להספיק. אתה יכול לחקור. איך אני יכול לדעתו מהאחוז? אז לא, תסביר את השאלה עוד פעם. אתה שאלת אם אני בטוח ב-100%. אני יודע שאתה לא בטוח ב-100%. ולמה אתה יודע? כי אם הייתי בטוח, לא הייתה לי שאלה. אם היית בטוח ב-100%, אז לא, אז היית מחליף אותי בכלל. אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר ב-100%. אבל זה צריך כל הבחנה אחת, אז אני יכול. אני רוצה לגרום לך להעמיק יותר. זה הכל. אבל איך אני אעמיק יותר אם אני... על ידי שלא תגיד אני בטוח כשאתה לא בטוח. אני יודע שאני בטוח, אני פשוט, אתה אומר שעל ידי ההבחנה הזאת אני הייתי אמור כבר לא לשאול שאלה. אני אומר משהו אחר, אני מבין אותך, אתה אומר איך? השנייה. אתה צריך בסוף התהליך לקחת את סך כל יכולת ההבנה שלך ואיתה להבין את כל המציאות, בסדר? שזה אומר להבין דבר אחד עד הסוף או להבין את הסיבה הראשונה עד הסוף או מה שזה לא יהיה, בסדר? עכשיו, כדי שזה יקרה אתה צריך לקחת את עצמך עד לקצה של ההבנה. הנושא של הבחירה החופשית, האם הבנת אותו על בוריו מכל צדיו ומכל ענייניו? אתה רוצה להבין את כל המציאות כתהליך כללי? לשם כך אתה צריך להתחיל לקחת תתי תהליכים ולהבין אותם כמה שיותר. קח את נושא הבחירה החופשית, קח את עצמך עד לקצה האחרון, תנסה להבין עד מה שאתה יכול. הקצה האחרון זה לא שאין בחירה. לא נכון. למה לא? אין בחירה. בקצה האחרון זה אחד, ידידי. בקצה האחרון אין הבדל. לקצה האחרון. על ידי שמתקדמים. נו, וזה מה שרציתי לעשות, שנתקדם. אז אנחנו מתקדמים. אתה אומר, לא הבנת את זה. אם אתה מתקדם, אתה לא חווה את ההבנה. אבל הוא אומר שאם הייתי רוצה... ההבנה הזאת, אז לא היה לי עוד שאלות. תקשיב, זה לא נכון, כי אתה יכול להגיד, אני שואל אותך בלי בחירה. מה, אתה לא מבין את הלוגיקה? תגיד, אין לי בחירה, אבל אני שואל אותך בלי בחירה. מה אתה רוצה ממני בכלל? תקשיב, בוא נסביר לך משהו, בוא נסביר לך לדוגמה לגבי הבחירה, בסדר? נסביר לך לגבי הבחירה. בסוף, אתה אמור לחוות שיש לך בחירה על הכל,
ושאין לך בחירה לשום דבר, לחוות את שני הדברים האלה בו זמנית, זה נקרא לחוות אחדות. אני שהצלחתי להבין משהו. רגע, שנייה. אתה אמור לחוות שאין לך שום בחירה לשום דבר, ולחוות שיש לך בחירה על הכל בו זמנית, זה נקרא חוות אחדות. עכשיו, כדי שתוכל לחוות את החוויה שיש לך בחירה על הכל, ושאין לך בחירה על שום דבר, אתה קודם צריך לחוות שאין לך בחירה, או קודם לחוות שיש לך בחירה על הכל, לא אכפת לי, אתה צריך לחוות את זה, לחוות את זה, ולהתחיל לעשות פינג פונג ביניהם, עד שתחווה את שניהם. אבל אתה חייב לחוות את זה, חייב לחוות את זה, ואחר כך לחוות את שניהם, כי אתה חייב קודם ללכת לאיך בחירה. אחר כך ללכת אין בחירה. תבין אותי, כאילו זה שתי חוויות שאחר כך מחברים ביניהם. אולי אתה לא מבין את השאלה שלי. אז תסביר. אלא עכשיו בדקנו, אנחנו הגענו למסקנה שאין בחירה. כל מה שאתה אמרת. לא, נתתי לו כיוון מחשבה, עוד לא עצרנו את הכל. עצרנו עם הרצון. נכון. אבל בוא נניח, לא, אני רוצה, כי יש לו... אמרנו שהרצון כאילו לא הוא נשלט. איך הגענו לזה? אני אגיד לך למה כרגע, אם דגש על כרגע, השאלה שלו יותר חשובה. אני אסביר לך למה. כי השאלה שלך זה למצוא תשובה לרצון. כן. השאלה שלו היא הבנת התהליך של איך לשאול, איך לחקור. הוא שואל על התהליך הכללי של הדיבור, הוא שואל על תהליך הדיבור שלנו. התהליך של מה שאנחנו עושים הוא יותר חשוב מאשר הפרטים של... של מאיפה בא הרצון. זה אפשר לברר, זה רק מידע טכני. בסדר, לא, אבל זה אני מסתדר את זה, אני לומד את הביטחון. בסדר, חכה, אני אבל רוצה, קודם כל שיבין את... את התהליך של מה שאנחנו עושים. אז לא הגענו למסקנה של בחירה, אבל הגענו... לא הגענו לשום מסקנה, כי בסך הכל נתתי לה שיקול, לוגי. אפשר להגיד שהלוגיקה לא נכונה ולסגור את הדיון. לא, אי אפשר להוכיח שום דבר. כל מה שאמרתי לה זה לוגי. אפשר להגיד, תוכיח שהלוגיקה נכונה, אי אפשר להוכיח, אבל סגרנו את הדיון. לא הוכחנו, רק נתתי לה כיוון מחשבה, זה הכל. לא, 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 תדבר. אני לא יודע מה לשאול, כאילו, אתה... אני ביקשתי שתסביר לי את התהליך, איך התהליך קורה. התהליך פשוט. אתה הלכת גם לכיוון של הבחירה החופשית. התהליך פשוט, לוקחים... צריך להגיד הכל אחד וזה, אבל איך מגיעים להכל אחד? אז אני מסביר לך. מסביר את התהליך, לוקחים דבר שאתה יודע אותו ובודקים האם הוא נכון או לא נכון. לקחנו דבר שאנחנו יודעים אותו ובודקים אם הוא נכון או לא נכון. אוקיי, מה זה נכון? נכון, איך הדבר שיש לה בחירה, היא הבינה שהיא לא הבינה, אני הבנתי שזה שאפשר להסתכל במצד אחד שאין בחירה. אוקיי? בסדר, ממשיכים לעשות את זה, עכשיו ממשיכים לשאול נכון, אולי ההפך נכון, ממשיכים חוקרים, לקחנו נושא לדוגמה בחירה החופשית, כי כולם בטוחו. אבל איך הם ממשיכים, אתה לא בטוח בזה? ממשיכים, זה חפש. אתה לא בטוח בזה, נכון? אז היית אמור להגיד לא, למה היית אמור להגיד לא? אוקיי. אתה לא בטוח בזה. אז תהיה בטוח בזה ואז תמשיך. לא, אז תמשיך לחקור, אתה לא יכול להיות בטוח בזה, נכון? אז אם אתה טוב, תהיה בטוח בזה ואז תמשיך, אתה אומר, ואיך אני אהיה בטוח בזה? אז יש תחקור אם זה נכון או לא. אתה יודע מתי תהיה בטוח אם יש לך בחירה או לא, רק כשתגיע לסוף. בסדר? רק שתבין את כל הדברים בסוף, רק אז תוכל להיות בטוח אם יש לך בחירה או לא. זה נכון. אבל אתה צריך להמשיך לחקור. אני לא באמת יכול להיות בטוח. אני לא יכול להיות בטוח. נכון. נכון, נכון. עד שתהיה בטוח. עד שתגיע לסוף. כשתגיע לסוף הדרך, רק אז תהיה בטוח. עד אז אתה לא בטוח באמת. אתה צודק. כשאני אמרתי, אם אתה בטוח בזה, זה... אתה מבין. גם אם אתה לא בטוח בזה, אבל אתה אמור להיות מסונכרן בחוויה עם מה שאתה כן חושב. כי כרגע... אתה יותר חושב שיש פה שולחן מאשר שיש פה פיל, נכון? אתה לא חווה כרגע פיל, אתה חווה כרגע שולחן, למרות שאתה לא בטוח בזה. אבל אז אפשר לחבור רק בסוף, זה מה שאתה אומר? לא, עוד פעם. כרגע אתה לא חווה פיל, אתה חווה שולחן, למרות שברמה הלוגית אתה לא בטוח, נכון? אבל החוויה שלך מסונכרנת עם הידיעה שלך, למרות שהיא לא מוכרחת. אתה לא באופן מוכרח יודע אם יש פה פיל או לא, אולי יש ואתה לא רואה אותו, אבל אתה אומר, לא, אני לא חווה את זה, אני כאן חווה משהו אחר. אבל הידיעה שיש פה פיל ושולחן וכל דבר זה רק בסוף. נכון, אבל אני אומר משהו אחר, אני רוצה שכאשר אתה, לדוגמה, יושב ומבין שאין לך חוויית בחירה, שאין לך בחירה שזה גם ישפיע על החוויה שלך. אתה יכול להגיד, לא ישפיע באופן מוחלט, אבל ישפיע במשהו, כי אם זה לא משפיע עליך, אז זה סימן שלא הבנת. עכשיו, לא אומר שהבנת במוחלטות. לא הבנת במוחלטות, ואתה גם לא יכול להגיע לחוויה במוחלטות, כי זה לא מוחלט. אז אולי אני רק יושב חזק על המילים שלך, אבל כן הבנתי, וכן אני חווה שינוי, אבל לא באמת יכול לחוות שינוי בום. נכון, אתה לא יכול. כל התת הנושאים האלה, זה לא באמת...
זה נכון. אתה אומר, גם אם אתה אומר כזה דבר, גם אם אני מבין שאין לי בחירה ואני חווה שאין לי בחירה, זה לא באופן מוחלט. למה? כי לא הגעתי לסוף. נכון? נכון? וזה אתה צודק, נכון. רק בסוף התהליך אתה באמת תחווה את האמת. כי מישהו שאומר שהוא חווה שאין לו בחירה באופן מוחלט, הוא גם כן משקר. כי זה לא נכון, כי מצד האמת, האמת האמיתית יש ואין זה אחד. זה לא שאני אגיד, אני חווה רק שאין לי. אם מישהו אומר שהוא חווה רק שאין לו בחירה, הוא גם כן לא, הוא גם כן לא, לא, זה לא האמת. כי מצד האמת יש ואין זה אחד. אז לא שאני אגיד, אני חווה רק שאין לי. אז בשביל התהליך עצמו, אתה יכול עכשיו לתת כיוון של אפשר ללכת בו, ואתה במקום שהיינו אצלה? כן, על ידי, שנייה, על ידי שלוקחים תהליך וחוקרים אותו עוד פעם ועוד פעם, וכל דבר שאומרים... אם הגענו לאין בחירה, אתה אומר צריך להיות כיוון שאין שיש בחירה. לא, מאוד פשוט, לוקחים. הגענו למסקנה שאין בחירה, נניח. אז אתה אומר, רגע, למה הגענו למסקנה שאין בחירה? כי משהו מסוים. זה לא המסקנה שהגענו, הגענו למסקנה שהרצון שולט בעלה. נגיד שהגענו למסקנה שאין בחירה. אז כי משהו מסוים. עכשיו התהליך הוא, אולי ההפך הוא הנכון, אולי הסיבה לא נכונה, אולי אין קשר בין הסיבה לתוצאה. תתחיל להפוך את הדברים. רגע, מי אמר, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך. איך אני יודע מתי, כאילו, מתי לגלול מתי כנוסים האלה, כאילו... כשאתה אמור לשאול על כל דבר, אולי ההפך. יש הבדל בין הרמה של מקום וזמן לרמה של רצון להרגיש טוב? קצת. אני אגיד, השאלה היא, אם אתה... סליחה, מה הייתה השאלה? אני אסביר לך את השאלה. הוא שאל, האם יש הבדל בין לשאול על הרצון, נגיד, לבין לשאול על הנושא של ממד המקום והזמן. בין הנושאים של השאלות, האם יש הבדל בין נושאי השאלות? והתשובה היא כזאת. יש, אני אסביר לך. מצדך, אתה מבין שאחד תלוי בשני? אם אתה מבין שאחד תלוי בשני, אם אתה לא, אם מבחינתך הדיון על מקום וזמן זה דיון אחד, ודיון על רצון זה דיון אחר? זה לא דיון אחר. שנייה, שנייה. אם זה דיון אחר, אז הם זהים. אבל אם מבחינתך אתה מבין שהמסקנה שנסיק על המקום והזמן משליחה על הרצון, אז ממילא זה אומר שהמקום והזמן הוא יותר עמוק מאשר הרצון. זאת אומרת שיש נושאים שהם יותר קרובים לסוף. נכון. אבל הם קרובים לסוף בהנחה שאתה מבין שהם משליחים על הסוף. אם אתה, אם כל תובנה שיש לך לגבי הנושא של המקום והזמן משנה את החוויה שלך לגבי הרצון, תחושות, רגשות, מחשבות, אז אתה במקום טוב במחקר שלך על המקום והזמן. אבל אם אתה חושב שמחקר על מקום והזמן זה מחקר סתם פילוסופי שאין לו קשר לרצון שלך, אז זה לא קירב אותך לסוף. אז אני אגיד לך, לא, תתחיל מההתחלה, עזוב אותך מהמקום והזמן, תתחיל מהרצון, ואז תבין שזה קשור למקום ולזמן, ואז תחקור את המקום והזמן, ואז תבין ותסגור את כל הסיפור. הבנת אותי? מה הבנת? לא, לא, לא. אבל תגיד, אנחנו סתם מדברים, אני לא מדבר על הקיר. קיר, הבנת? לא יודע, לא, הוא צריך להגיד מה הבין. מי הבין? מה, מה הבנת? משהו. הבנתי שם, אני יודע שהמקום והזמן ברור. לא, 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 אם הבנת לגבי הדרך, לגבי התהליך, מה הבנת? לא, לא, לגבי, ברמה הלוגית, מה אנחנו עושים? כאילו, אם זה תלוי, לא תלוי. הבנתי שיש נושאים שהם מתחילים בקטן למי שסתם מתחיל. נכון. ומעמיקים, אבל כאילו אני העומק הכי הרבה שהגעתי זה הכלום. אני אשאל אותך, אני אחדד לך ככה. אתה שאלת מה נחקור קודם, את הנושא של המקום ואת הזמן או את הנושא של הרצון. דוגמה, נגיד ששאלת את זה. עכשיו, אנחנו מבינים שההבנה של המקום והזמן משפיעה על ההבנה של הרצון. עכשיו, אני אומר לך שאם מישהו שואל את השאלה הזאת, אני אגיד לו תחקור את הרצון, לא את המקום ואת הזמן. תחקור את המקום ואת הזמן רק שלא תחקור, רק שלא תהיה לך יותר שאלה על הרצון. כי אם עדיין יש לך שאלה על הרצון, זה אומר שעדיין לא הבנת שהם תלויים במקום ובזמן. אם עדיין יש לך בתוכך שאלה... זה לא נכון. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. מה? אתה אומר עכשיו לגמרי, זה אי אפשר להבין לגמרי שברמה הזו לפחות, שהרצון... זה כמו, אם בן אדם לא יודע ועוד חיבור וחיסור, איך הוא ילמד כפל וחילוק? אם הוא עוד לא הבין, כי אתה לא יכול ללמוד כפל וחילוק בלי חיבור וחיסור. אם בן אדם אומר... אני מבין שאני רוצה לחקור את המקום ואת הזמן, והוא אומר, אני גם מבין שזה משליך על הרצון, אבל הוא לא מבין שזה... ועדיין הוא שואל את עצמו, נגיד, אם לקנות או לא לקנות, או ללכת ימין או שמאל, אז הוא אומר שהוא עוד לא בכלל בא... הוא עוד לא מחובר לשאלה. נכון. לא נכון.
הרי אמרנו, עכשיו, רציתי שתהיה אמרנו שזה... שזה לא בשלמות, אתה מבין חלק, אבל לא לגמרי מבין אותו, את החלק של הרצון. אז עדיין תשאל אם אתה לא לגמרי. אני הסברתי לך פעם, אני אסביר את זה עוד פעם. פעם הסבר לך, אני אסביר את זה עוד פעם. אתה צריך בסוף התהליך להגיע לאיזה קצה. בסדר? להגיע לקצה. אני מבין, קצה לשם, נגיד, אוקיי? לא, אני צריך בה בשביל ההמחשה, קצה מסוים. עכשיו, אתה נמצא פה, ואתה צריך להגיע לפה. כדי להגיע לפה, יש שאלות בדרך. עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה. כל שאלה מביאה אותך תשובה. שאלה, תשובה, שאלה, תשובה, שאלה, עד שהגעת לסוף. עכשיו, הקטע הוא שאתה צריך כל מה שקורה אצלך, או אצל כולם, שכולם שואלים את כל השאלות, אבל את השאלה הזאת הם שואלים ב-90%, את זה ב-80%, 70%, זה, כל שאלה הם שואלים ברמת אחוז אחרת. עכשיו, כדי שאתה תהיה כל כולך בסוף, כדי שאתה תוכל לעבור את השאלה האחרונה, כי בסוף יש שאלה האחרונה, איך זה יכול להיות שזה גם יש וגם אין, והתשובה היא שזה גם יש וגם אין, ובזה נגמר כל השאלות. אבל כדי שאתה תוכל לעבור, עכשיו פה זה המקום שבו היש והאין הם אחד, כדי שאתה תוכל לעבור, מה אנחנו רוצים? שאתה ב-100% תעבור ליש והאין האחד. בשביל זה אתה צריך ב-100% לשאול את השאלה איך יכול להיות שהיש והאין הם אחד. בסוף התהליכים של כל השאלות, אתה אמור לשאול, להגיע לשאלה, כל השאלות האלה מובילות לשאלה אחרת, שהיא איך יכול להיות שזה גם יש וגם אין. וכאשר בתוכך יש יכולת שאלה, רצון לדעת, רצון להבין, כאשר כל הרצון שלך להבין יהיה פה, כאשר אתה, כל התודעה שלך תהיה פה, ותתמקד רק באיך יכול להיות שזה גם יש וגם אין, אז השלב הבא יהיה לעבור שהיש ואין הם אחד. אבל כל זמן שבן אדם יש לו גם מי יצר את הכלום, מקום וזמן, רצון, אז אתה לא כל כולך נמצא פה. לכן אמרתי, קודם כל, אתה צריך כאילו להתחיל לצמצם. כן, אבל גם התשובות, השאלות, גם בחלקים האלה חייבים להיות 100%, כי אם אתה לא יכול לג'אג'ה, אתה חייב להיות בטוח, לא, הם יכולים. אתה חייב להיות ב-100%. אבל אין ספקות. אני אענה לך תשובה, אני אגיד לך. בעיקרון, 100% זה באופן יחסי אליך. אתה צריך להגיע ל-100% שלך. רבי נחמן אמר, שתגיע ל-100% שלך, תעבור ל-100% האובייקטיבי. באופן יחסי אליך, האם הבנת במוח, אתה צריך לשאול את הדבר הכי חשוב לך. מה יותר חשוב לך, להבין את הרצון שלך או להבין את המקום והזמן? לדוגמה. לדוגמה. מה חשוב לך יותר? רצון. אז תשכח מה המקום והזמן, בכלל. אם אתה תחקור אותו מספיק, אז הרצון לא יעניין אותך יותר, רק המקום והזמן, כי אתה תבין שזה בכלל אחד נגזר של השני. זה השורש של הכל. אם אתה עוד לא מבין שזה נגזרת, ואתה רק, אז אתה עוד לא באמת שואל את זה. כי אתה נכון שאתה שואל על המקום ועל הזמן, אבל אתה שואל את זה ב-10%. כי להבין שמקום, כאילו מקום הדברים כמו חדר ענק של כל עולם, הוא משפיע על הרצון שלי, אז כאילו, מבין? אם היית באמת מבין שהרצון שלך הוא ביטוי של שילוב של מקום וזמן, וזה גם קשור למה שדיברנו קודם, זה קשור למה שדיברנו קודם על הנושא של הרצון. מה זה רצון? כל הדברים כולם קיימים בתוך מקום וזמן, אוקיי? מקום וזמן, לאו דווקא מקום וזמן פיזי. מקום וזמן, אני לא נכנס עכשיו, הכל בסוף קיים, גם רצון תופס מקום. איזה מקום הוא תופס? יש נגיד מלא רצונות והוא אחד מהם. יש לנו רצון ואין רצון. דוגמה, אז יש לנו מקום של הרצון, מקום של האין רצון. כל דבר תופס מקום וזמן. מה זאת אומרת זמן? את רוצה במקום מסוים, בזמן מסוים. אם לא היה שום רגעים, לא יכולת לרצות. זאת אומרת שכל הרצון, מחשבה, דיבור, רגש, תודעה, אפילו שאתה אומר אני, זה משהו שהקיום שלו תלוי במקום ובזמן. אין לו מקום שמכיל את הכל, איזה מקום אתה מדבר? אותם? איזה מקום אתה מדבר אם זה לא מקום שמכיל את הכל? לא, המקום שמכיל את הכל, באתי להגיד שזה לאו דווקא מקום פיזי, כי החוכמלוקים אומרים, זה נשמה, זה לא תופס מקום. הכוונה מקום, או מחשבה זה לא תופס מקום. הכוונה היא מקום כלשהו, לאו דווקא מקום שאתה רואה אותו. תופס מקום, יש מציאות, כמציאות, שבתוכה יש תודעה, שיש כיסא, שהיא רוצה לשבת על הכיסא, לא? יש מקום כללי, שבתוכה יש, יש מקום, שבתוכה יש מקום, שבתוכה יש מקום. הרצון, סלש התודעה שלך, היא ביטוי של מקום וזמן. כאילו יש מקום וזמן, שאחד מהדברים בתוכם זה הרצון שלך, שאחד מהדברים בתוכם זה הבחירה, שאחד מהדברים
עכשיו, זאת אומרת שעד שאתה לא מבין מה זה, זאת אומרת שהרצון שלך הוא בעצם ביטוי של מקום וזמן. בלי מקום וזמן לא יהיה רצון. האם אנחנו מסכימים? מה? אם לא היה זמן ולא היה שום מקום, איך יהיה לך רצון, נכון? איך יהיה תודעה? זאת אומרת שהקיום של התודעה תלוי בקיום של המקום והזמן. ועד שאתה לא מבין מה זה מקום וזמן, איך תבין מה זה תודעה? זאת אומרת שמה שאתה צריך לשאול באמת זה מה זה מקום וזמן. אבל אם אתה שואל מה זה מקום וזמן, ואתה עדיין שואל בנוסף גם מה זה תודעה, זאת אומרת שעוד לא הבנת, זאת אומרת שאתה לא תבין מה זה מקום וזמן, כי אתה אפילו להבין, אתה קודם כל צריך להבין, כי אתה צריך ללכת בצורה סכמטית. מהענפים לשורש. בדיוק. זאת אומרת, אם בן אדם אפילו עוד לא קלט שהאני שלו זה ביטוי של המקום והזמן, איך הוא רוצה להבין את המקום והזמן עצמם? אפילו את ההקדמה אליהם הוא עוד לא הבין, אז איך הוא יבין אותם? כאילו, אתה צריך עם התודעה שלך להיות בשאלה. אבל אם יש לך עוד שאלות לפני כן, אז אל תקפוץ קדימה. הבנו? אתה לך כיוון? כיוון. אוקיי, בואו נמשיך. מאיפה ממשיכים? רצון. רצון. מה אתה רוצה לדעת על הרצון? דיברנו על הרצון. אני אמרה שאוקיי, אז הבנו שבעצם כל כולנו זה חניכת רצון אחד גדול. אנחנו לא יודעים מה המקור שלו. יש רק שטף, כן. או, שנייה, אתה רצית קודם להגיד משהו? בסדר, זרמנו, אוקיי, זרמנו, כן, אוקיי. אז בעצם... יש רק שתי אפשרויות, או שהרצון שלך בא ממך או שלא. אוקיי. נכון? בוא נזרום. אם הוא לא בא ממך, אין לך בחירה. אם הוא לא בא ממני, אין לי בחירה. כן, או, שנייה, אתה רצית קודם להגיד משהו? בסדר, זרמנו, אוקיי, זרמנו, כן, אוקיי. אז בעצם... יש רק שתי אפשרויות, או שהרצון שלך בא ממך או שלא. אוקיי. נכון? בוא נזרום. אם הוא לא בא ממך, אין לך בחירה. אם הוא לא בא ממני, אין לי בחירה. אם הוא בא ממני, יש לי בחירה. אם הוא בא ממך, יש לך בחירה. אוקיי, אז איפה יהיה? אז בוא נבדוק, מה זה רצון? מה זה רצון? הוא בא ממך? תסתכל לתוכך, הוא בא ממך? תנסה לחשוב. תנסה לבדוק מה אתה מרגיש. אחר כך נבדוק ברמת האמת אם הוא בא מתוכך או לא. אני לא יודע מפובה, האמת היא, אני לא יודע מפובה. אז בוא ננסה להבין מה זה רצון, לדוגמה, אנחנו לא יודעים אם הרצון בא ממנו או לא, נכון? בוא ננסה להבין מה זה רצון, מה זה רצון. מה זה רצון? אתה יודע מה זה רצון? אנחנו מנסים להבין מאיפה בא הרצון. כמו מי יצר את הזמן. תראו את האנלוגיה. שאלנו מי יצר את הזמן, אמרתי לו, כדי לשאול, כדי לדעת מי יצר את הזמן, צריך לשאול מה זה זמן. כדי לדעת מי יצר את הרצון, צריך לשאול מה זה רצון. מה זה רצון? אבל אני חייב להבין, זה אותו תהליך. זה תמיד אותו תהליך. כאילו אם שם זה נהיה, אז אפשר לתת איזה כל מיני... רגע, חכה. אז נשאל מה זה המילים ה... אז אני, זה חלק? חכה. אני רק רוצה שתבין בתהליך, תראה, זה תמיד אותו תהליך. לדעת מה יצר אותו, כלומר זה מבין מה הוא, מה זה הדבר הזה. אז לא לשאול, לפי שאתה שם מה זה יצר אותו, לשאול מה הוא? כדי לדעת מה יצר אותו, אתה קודם כל חייב לדעת מהו. מה יצר אותו זה תוספת על מהו. הוא שולחן ויצר אותו הנגר, אבל אם אתה עוד לא יודע מה זה, איך אתה יודע מה יצר אותו? מה זה רצון? מה זה רצון ממש? בסדר, אז אנחנו שואלים, נו, מה זה רצון? אבל רצון כאילו יצר אותו אני? חכה, קודם כל מה זה? מה זה, מה זה? לפני מי יצר אותו? אני אסביר לך, כשאני אומר לך תשאל מה יצר את הרצון, זה כדי להוביל אותך לשאלה שתשאל את עצמך, מה זה בכלל רצון? כשאני אומר לך, תשאל למה אתה רוצה, זה כדי להוביל אותך לשאלה, מה אני, מה זה רוצה? ואז תשאל מה זה אני רוצה, ואז תשאל מה זה אני, ואז תשאל מה זה יש, ואז תשאל מה זה אין. אתה מבין? לכן אני אומר לך שאלה מכווינה שתוביל אותך לשאלות יותר עמוקות. אוקיי, אז איפה אני? כן, מה זה רצון? מה זה רצון? נו, מה זה רצון? ביטוי של אני? לא יודע, חכה, יכול להיות. מה זה ביטוי של אני? רצון זה תחושה? נכון, אבל לפחות אני אמין שאני יצר אותו, כאילו. למה לא? חכה. מה זה רצון? לדוגמה, אני רוצה... מה זה אומר ביטוי של אני? מה זה נקרא ביטוי של אני? זה חלק מהאני. זה חלק מדברים של... מה זה אומרת חלק? אתה זה הרצון שלך? אתה רוצה לאכול כרוב, אז אתה רוצה... אז מה זאת אומרת? שאתה זה רוצה לאכול כרוב? כאילו זה אתה, שאתה רואה, אתה אומר, הנה, רצון לכל כרוב זה אתה. אתה זה הרצון. זאת אומרת, הרצון שלי. נכון? הגוף שלי, הרכב שלי. הרצון הוא שלך, הוא לא אתה. הוא חלק. הוא לא אתה. אמרת שהוא חלק. מה זה חלק ממך?
הרי הכיסא זה חלק ממך. הוא חלק ממך? כן. הוא לא חלק ממך. הוא שלך. הוא לא חלק ממך. הוא חלק ממי שאתה חושב שאתה אולי, אבל הוא לא חלק ממך. הגוף שלך לא חלק ממך. אתה אומר, זה שלי. אז זה לא חלק ממך. רגע, אתה זורק פה עובדות רק על בסיס זה שכך אומרים מבחינת ביטוי. בואי נבדוק. אוקיי. ברמה הלוגית זה פשוט שזה לא רואה, כי זה שתי ישויות נפרדות. איך אתה רואה את זה? אתה יכול להיות עם רצון או בלי רצון, נכון? הוא יכול להיות עם רצון, יכול להיות בלי רצון, זאת אומרת, זה לא הוא. הבנתי, אני יכולה להיות עם שיער ובלי שיער, לא מחייב את הרצון. שיער זה לא אני. ברור. זה שתי ישויות נפרדות. יש ישות של... יש, קודם כל אנחנו שואלים מה זה רצון. יש ישות של רצון, יש תודעה, ויש רצון שמחובר לתודעה. אבל זה לא שהרצון זה התודעה, זה לא חלק מהתודעה. יש תודעה ויש רצון, ושתיים, שתי ישויות ש... לא שהרצון זה חלק מהתודעה. מה? לא שהרצון זה חלק מהתודעה. אז זה לא חלק ממך. רגע, מי זה אתה? אתה זה התודעה? כן, זהו, מי זה אתה? אתה זה התודעה, לא? או שאתה זה המכלול של התודעה והרצון? זה הכל... אוקיי, אז מי אתה? אז אתה לא קיים בכלל, אתה בסך הכל רצף של דברים שחלטת שזה אתה. מי זה אותו אחד שאומר אני? שאתה אומר אני, מי זה אומר אני? זה עבר מהרצון. לא, אוקיי, אז בוא נחזור לסיפור הרצון. מה זה הרצון? מה זה רצון? נו, מה אנחנו יודעים על רצון? נו, מה זה רצון? רצון זה חוויה של תודעה. רצון זה תחושה. כמו שיש כאב, יש אהבה, יש שנאה, יש רצון. זה מה שנקרא, זה פרופרטי של משהו. יש לך את האובייקט המרכזי שהוא התודעה, הישות שאומרת אני, שהיא חובה רצון, חובה היעדר רצון. איך שומע מה שאמרת? כי זה לא חלק. אבל לא, כמו שיש כאב, יש רצון. הכאב הוא לא, הוא לא חלק ממך. הוא לא חלק מאותה ישות. זה לא שיש ישות שמכילה בתוכה את הרצון. יש שתי ישויות נפרדות. זה חוויה של האני? שאני אסביר לך. נגיד שאתה רוצה מיץ. זה אומר שיש לנו שלוש ישויות. את זה שרוצה, את המיץ ואת הרצון שמחבר ביניהם. יש שלוש ישויות נפרדות. יכול להיות מיץ בלי שתרצה אותו. אתה יכול להיות בלי לרצות את המיץ. כאילו, זה לא קשור. יש שלושה גורמים. זה נקרא חשק, חושק ונחשק. אבל אתה אומר, יש את התודעה? יש את הדבר שמולה, ויש את הקשר ביניהם. זה יכול להיות קשר רגשי, יכול להיות קשר שכלי, יכול להיות קשר של ידיעה, יכול להיות קשר של רצון. כן, בגלל אני אוהב, אז יש את התודעה, יש את... כן. אוקיי, אז איפה היינו? איפה היינו? רצון. מה זה רצון? אז מה זה רצון? רצון, בוא נפשט לך, בוא נקצר. רצון זה משהו שקיים. רצון משהו שקיים, אנחנו יודעים שהוא קיים. בסדר? מה זה אני? משהו שקיים. מה זה שולחן? משהו שקיים. זה המכנה המשותף הנמוך ביותר, נכון? משהו שקיים בתוך מקום וזמן. אוקיי. בסוף התהליך אתה קודם כל, עכשיו, בסוף התהליך אתה מבין שכרגע כל מה שקיים זה ישות אחת. כרגע. לא נוצר מישות אחת. זה כרגע ברובד מסוים, אם תתחיל לקלף. ברמה החיצונית יש דומם וצומח וחיים מדבר. יש אתמול ולפני ואחרי. ויש רצון ואין רצון. אבל מה זה רצון? מה זה אין רצון? ממה עשוי הרצון? ממה עשוי האין רצון? יש רצון ואין רצון. אם יש רצון, זה אומר שיש אין רצון. אם יש רצון, אם לא היה אין רצון, אז אין דבר כזה רצון. אם לא היה הפך לרצון, לא היה דבר כזה רצון, נכון? היה להיות קונטרס. אם היה רק רצון, בלי אין רצון, אז מה זה רצון? לא, אם יש רצון, יש אין רצון. עכשיו, מה עשוי הרצון? ומה עשוי האין רצון? זאת אומרת שיש ישות אחת... קיבלנו תשובה מה זה רצון? כן. הוא קיצץ את התהליכים. מה זה רצון? אני אסביר לך. תדמיין רצון, דמיין, מה שאתה רוצה דמיין, דמיינת. דמיין אין רצון, תדמיין שאין רצון, דמיינת. תדמיין את שניהם בבת אחת, זה רצון. רצת לסוף התהליך עכשיו. נכון, כי רציתי לקצר. אתה רוצה את התהליך. אבל אני אומר שאתה לא יכול להגיד מה זה רצון. אתה רוצה לדעת מה זה כל דבר? לא, אני רוצה לדעת מה זה רצון.
כל דבר זה הוא וההפך שלו בו זמנית. זה הדבר. טוב, זה השורש שאנחנו... זה לפני הפיצול. הרצון והאין רצון חייבים להיות עשויים מאותו דבר. שבו אין הגדרת רצון, שבו אין הבדל בין יש לאין רצון. זה לא עונה על כלום, כי... מה זה רצון? אם כשאתה היית רוצה שמישהו לא יקלל אותך, היית מבין, היית מבין. אתה לא רוצה ללכת לסוף, בוא נתחיל מההתחלה. לא, רוצה את התהליך. בסדר, אנחנו הולכים את התהליך. אתה לא יכול להגיד מה זה רצון. אתה לא יכול להגיד מה זה רצון, אתה אומר שהוא תלוי במשהו אחר. נכון. זה ההסבר, אתה לא יכול להגיד מה זה. אז אני אתן לך מה זה. אתה רוצה לדעת מה זה בסוף, אז אתה כן רוצה לדעת מה זה בסוף. לא, רוצה את התהליך עצמו. אתה אמרת, אל תגיד במה זה תלוי, ואיך זה נוצר, תגיד מה זה. אמרתי לך, אתה לא יכול להגיד מה זה, תמיד תגיד במה זה תלוי. אוקיי. זה מה שאמרת. אל תתפס להגדרה. אני מבין שאתה מנסה להאחז במשהו. אל תנסה להאחז. תנסה להבין. תיקח את מה שאומר, תבין הפוך, זה עדיף מאשר שתאמין לי. ההגדרה, אין זה בלשון של ההגדרה. אל תנסה להתפס למילה. אל תנסה להתפס למה שאומר למילה. הוא אמר, לרצון. כי זה לא... אתה לא יכול להגיד מה זה, להגיד מה זה שום דבר, אתה לא יכול להגיד מה זה. למה? זה כמו לשאול למה. לא הבנתי. זה למה ולמה. הוא אומר שאת הרצון עצמו אתה לא הגדרת, אז מה זה רצון? עזוב מאיפה וממה, מה זה רצון? אני אסביר לכם משהו. אני יום אחד הבנתי למה אני לא מבין. מה הבנתי למה אני לא מבין? כי אמרתי, כי השורש הוא לא מובן. אז אם השורש לא מובן, איך תבין משהו? אם הבסיס לא מובן, אז איך תבין... אם אתה לא מבין מה זה כלום, אז איך תבין מה זה משהו שהוא ביטוי של כלום? הרי את הכלום אתה לא מבין. אם אתה לא מסוגל לחשוב על כלום, אז איך תהיה מסוגל לחשוב על... איך תהיה באמת מסוגל להבין משהו שהוא ביטוי של כלום? אני אראה לך דוגמה אהבה. כמה ספרים נכתבו על אהבה? ערימות, ערים של ספרים נכתבו... בפשיטות, רצון. שנייה, אני רוצה להגיד לה, רצון זה חלק מהמציאות, נכון? זה אחת מהישויות... למה אתה לחוץ? חכה. לא, אתה... כאילו, אתה... מוריד אותי למטה, שזה לא חלק. כי זה כן חלק. מהמציאות, לא ממך. אמרת שזה חלק ממך, מהתודעה. לא חלק מהתודעה. אז ממה? חלק מ... מסך כל הדברים שקיימים. כן. בסדר, נכון? רצון כמו שולחן, כמו תפוח, זה חלק מסך כל הדברים שקיימים. ומה זה כל מה שקיים? זה החיבור של כל הדברים ללא ההפרדה שלהם. טוב, הוא קיצר את זה עכשיו. לא, בפשוט. יכול להגיד את הכל דבר. מה? יכול להגיד את מה שאתה אמרת עכשיו על רצון על כל דבר. נכון, אני אגיד לך את זה על כל דבר. כי זה באמת נכון. אז אין הגדרה לרצון. אין דרך להסביר מה זה. הסבר? רצון? אני אסביר דוגמה. התמונה היא סך מכל חלק הדברים. את רוצה. את רוצה שנגיד לך. את רוצה שנגיד לך. שנייה. אתה שואל, כשאתה שואל אותי שאלה, אתה מצפה שאני אענה לך באיזושהי תשובה. נכון, אתה אומר מי זו, אתה רוצה שאני אסביר לך, אבל אני שואל לך מה זה רצון, אתה רוצה שתסביר לי מה זה רצון. כמו שאתה מצפה שאני אסביר לך מי אני, מה זה אני, מי זה הוא, מה זה איך, מה זה למה. צריך להיות הסבר. לא יכול לתת תשובה שהיא תשאל שאלה, ולתת תשובה שהיא מחיצה את הכל בפנים. אבל זה התשובה. אני רוצה להסביר את מה שהיא שאלה. מה זה רצון. לא, אני רוצה להסביר את מה שהיא שאלה. אני יכולה להסביר מה זה רצון. לא, אני יכולה להסביר מה זה רצון. את שואלת שאלה, אני רוצה להסביר, אני רוצה לחדד את מה שהיא שאלה. היא שאלה כזה דבר, שאלנו מה זה רצון, ואתה ענית תשובה שהיא נכונה לגבי כל הדברים. בעצם לא ענית לגבי הרצון. כי בעצם כמו, מה זה רצון? מה שזה שולחן. אבל זה לא, זה נכון לגבי כל הדברים, זה לא רק הרצון. אז אגיד לך משהו, כדי להבין מה זה הרצון, קודם כל את צריכה להבין מה המהות הפנימית שלו. אם את לא מבינה מה המהות... רגע, חכי. אבל המהות הפנימית שלו היא המהות הפנימית של כל הדברים. ועד שלא תביני מה המהות הפנימית של כל הדברים, לא תוכלי להבין מה זה רצון. לכן אני חייב... רגע, מה? הבנת מה המהות הפנימית של כל הדברים? מה המהות הפנימית של כל הדברים? שכולם, זה אחד. מה זה אומר? זה הכל ולא כלום. מה זה אומר? לא סיסמאות, מה זה אומר? זה לא סיסמאות, אני אומר, אתה יודע. מה זה אומר? בשפה שהיא מנסה להגדיר משהו שהוא לא מוגדר הרי, נכון? למה לא? מוגדר מאוד. למה לא? לא קשה, תסביר לי. זה גם השיחה הזו מקמתת את הדבר המאוד מאוד גדול הזה למילים. נגיד. לא יושבים אנרגטית עכשיו לחווים את זה, כי יכולנו גם לעשות את זה. יכולנו להרגיש את החוויה ולא לדבר עליה, שזה משהו קצת אחר. לא. יכולנו. נניח, לא. יכולנו, כי זה הכל.
בעצם, גם החוויה האנרגטית היא הכל. בואי לא נעבור שם נושא. לא, אבל... אני אומר שלפני... תקשיבי, לא יכול להיות שאת תביני את המהות של הדבר בשלמות, בלי להבין את הביטוי שלו, ועדיין אין לך שאלה לגבי הביטוי שלו, זאת אומרת... אבל לא יכול להיות. לא, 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 זה לא נכון, הסיסמאות האלה זה לא... זה לא סיסמה. אתה אומר שזה סיסמה, אני אומרת שזו חוויה. אבל בואי נבדוק. לא יכול לבוא להפריך את החוויה שלי. אני יכול. אתה לא. הסיבה שאת שואלת את השאלה, זה כי את אומרת, אולי אני כן יכולה להגיע להבנה מוחלטת. לא, אני מבינה את הדברים. אני מנסה, אני פתוחה מספיק בשביל לעשות לי להבין אותם, לראות, אוקיי? דרך נוספת להגיע לאמת, לאותה אחדות שאנחנו מדברים עליה. בואי נתחיל מההתחלה, שנייה, בואי נתחיל מההתחלה. השאלה הייתה כזאת, מה זה רצון? אני עניתי שרצון זה בעצם, עניתי תשובה שהיא נכונה לגבי מה זה שולחן. את אמרת, למה את עונה לי תשובה שהיא נכונה לגבי? כן. שהיא לא יכולה להבין מה זה רצון, עד שהיא תבין את הביטוי שלו. עד שהיא תבין? עד שהיא תבין את המהות. את הדבר שמנה עשוי הכל. אבל, כאילו, אני לא יודע אם הסברתי את זה מספיק, אבל... אני, כאילו, אבל זה התהליך שנתת, להבין מה זה רצון. אז זה כי תבין מה זה רצון, היא לא, כאילו... אתה אומר, צריך להבין את המהות. באמצעות השאלה, מה זה רצון, היא תבין מה זה המהות. היא לא אמורה להבין מה זה רצון. בזה שתבין שאין... באמצעות השאלה, מה זה רצון, באמצעות זה היא תבין את המהות. הנקודה היא שאתה מגיע בסופו של דבר להבנה שהכל זה אחד וכל מה שבעצם דיברנו זה כשאתה מנתח ואתה מבין שאין לזה הגדרה ולזה אין הגדרה ולזה אין הגדרה אז בעצם לכלום אין הגדרה אז הכל זה אותו דבר. זה בעצם ה... כולם אומרים הרבה דברים, השאלה מה זה, הנושא פשוט. השאלה מה זה רצון היא לא כדי שתבין מה זה רצון כישות נפרדת, כי אתה לא יכול להבין מה זה רצון ולא מה זה שולחן. השאלה מה זה רצון זה שאלה מכווינה מהרבה דברים. השאלה מה זה, הנושא פשוט. השאלה מה זה רצון היא לא כדי שתבין מה זה רצון כישות נפרדת, כי אתה לא יכול להבין מה זה רצון ולא מה זה שולחן. השאלה מה זה רצון זה שאלה מכווינה שדרכה תתבונן מה זה, מה שקיים. אז תבין שכל מה שקיים זה ישות אחת שהיא סך כל הדברים, שרק אתה חווה כל פעם דבר נפרד. אתה מבין אותי? מה הבנת? אבל זה ברור, לא? כן, מה הבנת? שכדי... כי לא נחשבתי שאתה אומר שצריך להבין את המהות ואז להבין מה זה רצון. אז אתה אומר שצריך לנתח את מה זה רצון ואז להבין... דרכו שהכל זה בעצם אחד, כאילו רק אני מפרק את זה כאלה. השאלה מה זה רצון היא שאלה מכווינה שאמורה להוביל אותך לשכל שתבין שאין שאלה. אם היית באמת מבין שהכל אחד, לא היית יכול לשאול מה זה רצון. אם היית שואל, אם אתה תשאל מה זה רצון, מה זה מה שישנו, תבין שזה בעצם סך כל הדברים כישות אחת, ותבין שזה באמת ככה, אז אתה לא יכול לשאול מה זה רצון. גם הכל והזמן זה... הכל, הכל. הכניס הכל לעסקת חבילה אחת, תהפוך את זה לשות אחת, שזה בעצם חוסר הגדרה מוחלט. כשאתה בשכל שלך תהיה בהבנה שרגע, הדבר הזה הוא בעצם באמת עכשיו, הוא ללא הגדרה, אז אתה לא תוכל לשאול אבל מה זה רצון, כי מצד המהותו, מצד מה שהוא כרגע הוא בכלל לא מוגדר, אז מה שאתה שואל מה זה רצון? הוא לא שונה משום דבר אחר. רק אתה בחוויה של הצמצום שלך חווה דבר אחר. ההבנה שהכל אחד היא מעלימה את השאלה. תבין? ההבנה שהכל אחד היא מעלימה את השאלה. הבנו את העניין? אני הבנתי. עכשיו השאלה, מה הבנת? כן, לא, בסדר, הבנתי, הבנתי, כן. אני לא, לא, אני לא יודעת. עכשיו, ואני כנראה לא היחידה שלא יודעת, שלא מחוברת לרעיון של אחד. לא קולטת אותו באיזושהי רמה. כמו כולם, כולם ברמה מסוימת קולטים, כולם ברמה אחרת לא קולטים. ותמיד ברמה, ברמה מינון. ואני הולכת לנסות להגיע כן לקלוט את זה. השאלה היא, למה אני לא קולטת? זאת אומרת, האם יש סיבה לכך שאני לא קולטת? מה אני עושה בזה שאני הולכת כן לפצח את סודות הקיום?
את לא קולטת. אני לא נכנסת פה למקום שאני לא אמורה להיכנס? אולי. אז מה רבה להיכנס למקום שאת לא אמורה להיכנס? זה הכי כיף, לא? כי לימדו שאיפה שאני לא אמורה להיכנס, אני לא אמורה להיכנס. זאת בעצם התשובה לשאלה, למה את לא מבינה מה זה הכל אחד? בהחלט יכול להיות. יעמדו עלייך, אמרו לך, אסור לשאול. במפורש נכון. זה הסיבה. במפורש נכון. אם ילד בכיתה א', כשלומד חוקי פיזיקה. די למה, במפורש. למה ככה? כן. אז היא שואלת למה, די למה? למה לא לשאול למה? אני תדאג, שאלתי למה, די למה. ומה קרה? והתייאשת. זה נכון. זהו. אבל לא זה מה שאני שואלת. נו. אני שואלת למה... אם אנחנו אמורים לדעת את זה, למה אנחנו לא יודעים את זה? למה אנחנו לא שם? זו אותו שאלה. את בעצם שואלת למה. זה חלק משאלות הלמה. אם באמת הכל נכון, למה אנחנו לא חווים את זה? אוקיי. זאת בעצם השאלה. אם באמת הכל אחד, למה לא חווה את זה? והאם יש לזה איזשהו קשר? והתשובה היא שהכל אחד. עץ הדעת. יש קשר בין כל הדברים בעולם. אפילו בין ההוראות שכתובות... המיקרוגל. של המיקרוגל. יש קשר. אם את תביני את הלוגיקה של המיקרוגל, עכשיו הבנתי למה. יש קשר כל הדברים. אז אני אעזוב את המינוח קשר. כן קשר. הסיפור של התורה הוא סיפור כמו כל סיפור אחר. הוא לא שונה משם הסיפור. כן, והוא לא בדיוק זה. הוא לא בדיוק הרעיון של להוציא אותנו ממצב האחדות אל... הוא די דומה. הוא די דומה בחשיבה. הוא די דומה. אוקיי. אבל שם לא מוסבר למה הוא בחר, לא מוסבר למה הוא לא הקשיב לאלוהים. לא מוסבר למה הוא באמת חטא, כי דחפו אותו, אבל מה, אבל... לא מוסבר בכלל, למה האשימו אותו שהוא חטא? הוא לא יודע להבדיל בין טוב לרע, למה בכלל האשימו אותו? אם מישהו שלא יודע להבדיל בין טוב לרע, מה אתה מאשים אותו למה הוא חוטא? הוא אפילו לא יודע להבדיל בין טוב לרע. אוקיי, עכשיו... אבל זה לא משנה, זה סיפור, אני יכול לספר לך גם סיפור אחר, זה לא... אוקיי. אוקיי, אז כן, זו שאלת למה. למה אנחנו לא שם? אז אני אמנה שתי תשובות. מצד האובייקטיב יש כמה תשובות. תשובה אחת, הכל אחד, ולהיות שם ולא להיות שם זה אחד ואין שאלה. לא הבנת את זה, לא קרה כלום, אבל תביני שיש גם תשובה כזאת. אוקיי. עכשיו נלך לתשובה אחרת. תשובה אחרת, כי יש כרגע ישות שגורמת לך לא להיות שם. איזה עוד תשובה? מי זו הישות ולמה? המציאות כרגע לא רוצה שתהיה שם, היא רוצה שלא תדעי גם למה. לא רוצה. המציאות כרגע רוצה שאת לא תביני אותה ושגם תשאלי למה היא לא רוצה. זה תשובה נוספת. למה היא רוצה את זה? אלוהים, הסיבה הראשונה. למה היא רוצה את זה? היא רוצה שלא תדעי למה היא רוצה את זה. עכשיו שנייה, רוצה את זה. אוקיי, אז למה היא רוצה את זה? זה שאלה אחרת. עכשיו אני רוצה להשיב לך למה את לא מבינה שהכל אחד. אני רוצה להתמקד בשאלה למה את לא מבינה שהכל אחד. עכשיו יש... היא שואלת למה אתה לא עונה לה. למה אנחנו ממשיכים ברצף השאלות שהוא לוגי? היא שאלה שאלה למה היא לא מבינה שהכל אחד. על זה אני רוצה לענות לך. אני שאלה למה המציאות לא רוצה. היא שאלה למה לא מבינה שהכל אחד. תשובה ראשונה... אל תדאגי. אם השאלה היא נכונה, היא תישאר. אם את תשכחי, היא לא נכונה. אל תדאגי. עוד פעם, את שאלת למה אני כרגע לא מבינה שהכל אחד. אוקיי. תשובה ראשונה, הכל אחד, ואין הבדל בין מבינה ללא מבינה, ולכן אין שאלה. תשובה שנייה, כרגע אלוהים / המציאות רוצה שלא תביני שהכל אחד. זה התשובה לשאלה למה את לא מבינה שהכל אחד. עכשיו, ובשפה שלנו, של בני האדם, של סיבה ותוצאה, אני אתן לך עוד תשובה למה את לא מבינה שהכל אחד, מבחינת הסיבה תוצאה, כי פשוט לא חקרת את הנושא הזה מספיק. יש הרבה דברים בחיים שאת מבינה, ויש הרבה דברים שאת לא מבינה. תעשי מבחינה סטטיסטית, מה שחקרת יותר, את מבינה יותר. כמה זמן הקדשת בחייך לחקור את הנושא הזה? כמה זמן הקדשתי בחיי ללמוד לנשום? וואלה, אני נושמת. השאלה כמה מאמץ זה כרוך. לדוגמה. מה? לכן, את לא צריכה להקדיש זמן. יש דברים שלא צריך להקדיש זמן. יש דברים שצריך להקדיש זמן. למה? מבחינת ידע, עוד פעם, לא, זה לא השאלה עכשיו למה. השאלה היא, עכשיו שואלים, למה את לא מבינה שהכל... זה מה שאמרו לי כל השנים. השאלה היא עכשיו, למה את לא מבינה שהכל אחד, ולעומת זאת, את מבינה איך מבשלים מרק. כי את זה הקדש 3 שעות, ואת זה הקדש 30 שניות. ומה לעשות שזה מורכב פי 100, את צריך להקדיש לזה יותר זמן. זה עניין של, למה אני מבין פיזיקה ולא מבין אסטרונומיה? כי למדת פיזיקה, אבל לא למדת אסטרונומיה. זה באמת מורכב פי 100, או ברגע שאתה מבין... זה מאוד פשוט. זה תלוי בדבר אחד. רגע, קודם, לא דווקא פי 100, זה יותר פשוט מהכל. זה פשוט מדי. הדבר הכי פשוט בעולם זה להבין שיש ואין זה אחד, אבל זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. אוקיי.
אז למה אנחנו לא שם? כי את לא מספיק מתאמצת להבין את זה. למה אני צריכה להתאמץ? אל תתאמצי, אני אסביר לך, לא. לא, בסדר, אני... את לא רוצה להתאמץ. משהו אחר. בסדר, אוקיי. את רוצה להבין את זה מעצמו, מה את רוצה? רוצה את הדרך הקצרה ביותר? אני לא רוצה, סליחה, אני כן רוצה, אני רוצה להבין למה בכלל אנחנו... אני אענה לך, את רוצה תשובות לשאלות? כן, נכון? כל שאלה. יש לי למה זה, נכון? האם בכלל מותר? אין לי מושג מה אני שואלת. לא, זה לא שאלות, מה אכפת לך? יש לך שאלות, שאלות. אתה רוצה תשובות לשאלות? כן. צריכים אומץ לדברים האלה. לא, שנייה. למה? אתה אמרת מותר. למה שנצטרף? לא משנה. אתה רוצה תשובות לכל השאלות, באשר הם? כן. יפה. תשובות לכל השאלות פירושו להבין את כל המציאות, נכון? לא יודעת. בהיגיון, אם אני מבין את כל המציאות, אין לי שום שאלה. נכון? הגיוני. בהנחה שהמציאות זה הדבר היחיד שקיים. מה יכול להיות שקיים מעבר? ריבוי מציאויות. אי-מציאות? אוקיי. אז תשובות לכל השאלות, פירושו להבין את המציאות ואת האי-מציאות. בסדר? נקרא לזה מציאות שמכילה בתוכה את המציאות ואת האי-מציאות. נקרא לזה, איך את רוצה שנקרא לסך הכל? סך הכל. אוקיי. כדי שיהיה לך תשובות לכל השאלות, את צריכה להבין את הסך הכל. נכון? עכשיו, כדי הדרך המהירה ביותר להבין את הסך הכל, זה על ידי שתהיה יותר אמיתית. אם בכל דבר בחיים שלך תנסי להיות יותר אמיתית, כפשוטו, למה אני רוצה את זה, למה זה ככה, סתם לנסות להבין, הוא באמת אמר לי, לא אמר לי, כן רציתי, לא, להבין, תהיה יותר אמיתית, בסוף את תביני את הכל. כאילו בן אדם שהוא לא אמיתי בדברים הקטנים, איך הוא יבין את הסך הכל? להבין את הסך הכל פירושו שאתה אמיתי עם תפיסתך את הסך הכל. הכל בסדר, אני רוצה לעשות את התהליך הזה, אני רוצה גם להגיע לשם. לא רלוונטי, אני שואלת למה אני צריכה בכלל לעשות את התהליך. שוב, אני לא שואלת את זה בשביל להעביר ביקורת. את לא צריכה, אל תעשי. אני לא שואלת את זה בשביל להעביר ביקורת. אני שואלת למה האיז, המצב, איפה שאנחנו, זה מקום כזה שאנחנו לא מבינים את זה מאליו. את שואלת למה יש סבל בעולם, למה יש טיפשות. אוקיי. כדי להבין את זה, צריך להבין, זה תת שאלה, מהשאלה למה בכלל יש עולם? למה בכלל יש מציאות? מי שלא מבין, כי השאלה למה יש עולם של טיפשים, היא תת שאלה של למה בכלל יש עולם? למה בכלל יש משהו? אז תנסי להבין, האם בכלל יש סיבה לכך שיש משהו? האם? כן, אומרים, למה יש משהו? האם בכלל יש סיבה שיש משהו? האם? שזה השאלה הראשונה שהוא שאל, האם באמת יש תכלית? אז הסברתי לו שאין תכלית, ואז במילה אין שום שאלה למה את לא מבינה. אם היית מבינה את ההתחלה של מה שהסברתי לו לשאלה, האם יש או אין תכלית, היית מבינה שאין שאלה גם כן למה אנחנו לא מבינים. כשאת שואלת למה אנחנו לא מבינים, זה בגלל שאת מניחה שיש פה איזה תכלית, איזה תכנון, רגע, אז למה בתכנון תכננו שלא נבין? אין תכנון. שתי תשובות, אחד אין תכנון, שתיים, את יודעת למה את לא מבינה כדי שלא תביני. ובנימה אופטימית זו, נמשיך בפעם הבאה. תודה.